Hello. Hello, what man has to use the telephone? Hello. Hi. Hi. נראה לי שעידן לא נמצא, עדיין. כמה, תנו לו עוד חודשיים שלושה, שמחזור חוסר שינה. מחזור חוסר שינה. יש לנו אף. ככה, למה אתה חושב? אני מכוון את המצלמה. לסגור את אהרון. אוי ואבוי, אהרון יהרוג את כולנו. אתה לא יודע מה אני... טוב, עם כל הכבוד, היו גזיבויים מאוד מסוכנים, מחסומים של דלתות שניצחו קבוצות שלמות של אנשים כי הדלת לא רצתה להיפתח. עם החלון, עם הארון פתוח, what things may come. טוב, אני יודע, בסוף אני אקח, קנות את פאטרן וקייס. לא, אילה, מה אתה עושה את זה? הכלבים שלי לא תהיה כסף. הכל רק לחוץ מזה. הכלבים שלהם עושים דיסאדוונטג' וסייבים. היי, תתנו את פאטרן נפלא פה. רגע, מה... מה אמרנו פה? אתה מכיר את הכלבים של השל הסורסרר? אה, אתה לא... אה, של הסורסרר דרגה 6, הבנתי, אוקיי. כן, בטח. התוכנית היא להשיג את השל הסורסרר 18 כזה מגניב. בסופו של דבר. אוקיי, אז... ברגעים האחרונים, ברגעים האחרונים שאנחנו מתחילים, באמת נוודא, שיר עלתה דרגה, היא התחזקה בדרך הכושף שלה, ועכשיו היא מסוגלת לזמן כלבים מהחשיכה. כן, היא מזמנת את כנבי הציד שלה, היא זכתה בתחרויות הגלדיאטורים שהיא גידלה בעצמה. זאת אומרת שאני צריך לספק לך דייר וולף. כן. אני יכול להוסיף את זה פשוט באקסטרה ב-D&D ביונד ולגלגל משם. כן, אבל אתה עדיין תרצה דייר וולף. צריך טוקן. אה, טוקן, כן. אבל אני רוצה דייר וולף שחור. אפשר לצבע אותו בשחור. תקשיב, Hound of Il-Omania. Il-Omania, כן. כאילו, זה שהבאתי לכולם שמות חמודים כדי שאנשים לא ירצו לברוח מהם זה דבר אחר. לכולם? איך זה עובד נהדר? לא, יש אחת בשם מטילדה. כזה, תכיר את מטילדה! אתה רוצה, אני אשלח לך את הרשימה של השמות. בהתחשב שזה סבתא שמית וזה די מתאים לה, אז כן, אין לי בעיה עם זה. אוקיי, יש לי פה דייר וולף שחור ומגניב, כן, בפרי אסץ. אני רק צריך שתגיד לי, כי כבר יש לך את זה, אז הוא מדיום, ויש לו כמה היטפוינטס? היטפוינטס זה כמול הפרצוף, רגע, למה מזהרתי את זה? אוקיי, 37. AC 14. 37 היטפוינטס ו-AC 14, ואנחנו נקרא לו ההאונד בינתיים. וצריך בר גם בשביל temporary HP. תתמודד. טוב, אני אוסיף את זה בעצמי. אוקיי, אז יש לנו פה Hound of Ill-Omen, הוא מדיום, הוא דייר וולף, יש לו temporary hit points equal to your sorcerer level, אז אני פשוט אשים אותו על 43. טוב. הוא יכול לעבור דרך חפצים? הוא יכול לעבור דרך חפצים, והוא תמיד מתקדם לכיוון המטרה שלו עד שהוא בא לנשוך אותה. אין שום דבר שמונע ממנו מלמצוא את המטרה. כן, ו... משהו שחשוב שבאמת נגדיר מראש, כי ראיתי שעלה בקבוצה אחרת, זה שתכלס, הדבר הזה, זה רק דורש בונוס אקשן, זה יש לזה טווח, זה דורש סורסרי פוינטס, אין לזה שום הגבלת קונצנטריישן, כל עוד יש סורסרי פוינטס אפשר להמשיך לזמן אותם. כן, זה מחוקים הכתובים. אז אתה אומר בעצם לקחו את הקונספט של רוצח לפעמים משלוש וחצי, נתנו לו צורה של דייר וולף, ואמרו, קודם תשחקו עם זה, כי למה לא? כן,
תקשיב, ויכול להיות לו אינסוף סוסורי פוינט. זה עדיין, זהו, זה שאין לי שום בעיה שנעשה את זה, לפי דעתי זה פרויקט מעניין, אבל זה עדיין בא עם מגבלות מסוימות, זאת אומרת, אני צריך לעמוד בקונסטיטושן צ'ק, וזה לא מובטח שיהיה לו אלפי סוסורי פוינטס. כן, יש לי אינסוף סוסורי. והקרב האחרון עם הקלוקרס גמרו את הכל, נכון? גמרו את המאגר. לא, הוא גם ככה הלך לישון, אז נכון? כמו שאתה הולך לישון, אז זה כל... כן, גם ככה אני הולך, שיר הלכה לישון, וכן, זה גמר את המאגר. רגע, מתנו משהו בחדר... אוקיי, בפרקים הקודמים, החלטתם, אחרי שהצלחתם לא ככה להצליח לשכנע יותר מדי את הקורטו שאתם רוצים עזרה ולנצח את האבולף, הלכתם לבדוק את הנושא בעצמכם, ראיתם את אחד השומרים שלו, והחלטתם שזה אולי משהו שעדיף לו לעשות עכשיו. ואז המשכתם לקומה 5 עם הנהר, מצאתם את הווילו ווד, את היער התת-קרקעי. למה שמתי את הספינה שלכם בג'י-אם לר? היא צריכה להיות פשוט שם איפה שרתם אותה. לא, היא נמצאת בתוך ה... נכון, דחפתם את הכל לתוך השק. אוקיי, בסדר. דחפתם את הסירה לתוך השק יחד עם כל מה ש... כן, רוקנתם את הפורטבול הול לתוך הסירה, דחפתם את הסירה לפורטבול הול, אחלה פתרון, אני בעד. למה קיסקול? למה סטרול קיסקול? מה שקרה זה ש... מבחינה סיפורית, שיר החליטה שהיא צריכה איזשהו אתגר לספק את ה... דרישה הגלדיאטורית שלה, והיא הלכה ללחם בשלושה קלוקרס בבת אחת, הרגה שתיים מהם, והשלישי ברח, דרך מערה שכנראה הייתה מוסתרת על ידי איזושהי אשליה, שהתגלתה כשפול, העורב של סקרול, גילה אותה פשוט טס דרכה, ומצאתם עצמכם, אחרי ששיר עברה דרכה גם בצד השני של המערה, בחלק אחר של היער, וחשוב לציין, עומדים מול מגדל, פשוט מגדל בין שלוש קומות וקצת יותר, שנראה כמו עץ עצום, וענפים פשוט בולטים ממנו, ועל הענפים תלויים משהו שנראה כמו עטלפים עצומים. אבל היה כבר מאוחר, ועייפים, והלכנו לישון. אז אנחנו... אני יכול ללכת לאסוף את הקלוקרס? אתה רוצה לאסוף את הקלוקרס? אחד מהקלוקרס. עוד בלילה. באותו לילה, שלא משהו יאכל אותם. שמה? אחד מהגופות של הקלוקרס שהיא חוזרת ומספרת שהיה שם. אתה יכול לדבר דרך פול? לא, אני לא יכול לדבר אפילו לא דרך פול. כן, לא, אתה יכול להשמיע קולות. אבל לא, אבל פיין פמילר מאפשר לדבר... לא, רק זה רק מיוחד, זה רק זה רק צ'יינקיפר. אם פול היה עורב, מתודי אפשר לדבר דרך העורב. אוקיי, אתה רוצה לעשות את זה? בוא נעשה את זה. אוקיי, אבל פול אין שוב, הוא לא עורב. סקרול מגיע למקום שאליו... לא, זה רק הפמיליאר של הוורלוק, איך אפשר לדבר איתו. האם אתה ממורכז כמו שצריך? אני לא מרוכז כמו שצריך. כי כרגע התמרכזתי על סקרול. חוץ מזה, אלט, סקרול אפ, תראו את כל המפה, תתמקזו למה שאתם רוצים. העניין הוא שסקרול, שנייה, חכה רגע, שאתה נכנס דרך קירות. כשסקרול הלך למקום שבו שיר הלכה, הוא רואה פשוט קיר אבן, שני מגדלים בצד שלו, סבכה חוסמת את השער, מה אתה עושה? יש לי קטע לא טובה, אז אני שנייה מעביר אותנו ש... אוקיי. ואנחנו בברזיל. אני ראיתי דרך הינשוף את כל המעבר, אז אני יודע שאמור להיות איפשהו מדרגות שעוברות את זה. נכון, אתה יודע שמה שזה בצד השני. אז תראה, דרומה ו... מערבה לכיוון הגומחה במערה. שנייה, אני צריך לעשות משהו כי אני אידיוט. למה ככה? לא יפה לדבר ככה, אירן. בבולבה, למה אידיוט?
אוקיי, לא משנה, אני צריך לתקן את הטעות הזה בעצמי. חכו לי רגע. אם הוא חושב שאני זוכר מה היה בשבוע שעבר, איפה, איזה סמטה נכתבת? דואל, תשאל את שיר. שיר, מאיפה אומרים את זה? בוא תראה. עוד פעם הם יוצאים לטייל. האמת שהעבור צפו לא שם לב, הוא עסוק עם הספרים וכזה. אני עושה ככה. שכחתי את הטלפון שלי בסלון, וזה יש בו מין החשיבות. אוקיי. אז סקרול. הולך, אני פחות או יודע שה... תן לי רגע. הכניסה הייתה מפה, והוא הולך, זאת אומרת, הוא ראה את כל הדרך הזאת, הוא ראה את הדרך הזאת בעיקרון ברוורס, הוא הולך עכשיו ברוורס איך שהוא ראה אותה, אבל פה, מפה פול יצא. ממש אתה רואה איזה קיר של מערה. הוא נשם, עוצר מיניים והולך דוח לתוך הקיר. שום דבר לא מפריע לך לעבור אותו. אתה פשוט הולך, מוצא עצמך במערה חשוכה, ממשיך ללכת, יש עוד קיר, פשוט עובר דרכו. אוקיי. אני הולך חזרה לכיוון ההוא. פה יש מדרגות איפשהו. כן, גם פה אתה רואה שני מגדלים עם סבכה שחוסמת את המעבר ביניהם. פה היה עוד מעבר איפשהו. לא, זה המעבר. פשוט אני לא זוכר מטבוע שעבר, ראיתי את זה בשביל הזה. זה המעבר. אמרתי, תשאל את שיר. בסדר, איפשהו פה. זה המעבר, לא היה שום מעבר אחר. הסבכה, כמה היא צפופה? מספיק שאי אפשר לעבור דקה, היא סבכה שאמורה לעצור אנשים. איך הם עברו? עוקץ יכול לעוף, פול יכול לעוף, ולכמות מסוימת של זמן גם... גם שיר מסוגלת לעוף. גם אני יכול לעוף. אז אני פשוט אף לא קטע. אוקיי. אז וופ. אני מחפש את הגופה של הקלוקרים. הנה קלוקר. אני מגיע לקלוקר ופשוט מגלגל אותו, הוא ייצור מדיום, נכון? הוא לארג'. הוא לארג'? כן, אני חושב שצריך במונסטר מניו לציין גדלים מדויקים ומשקל של יצורים. כי אנשים עושים דברים כאלו. אני פותח לו אחד הכנפיים, ופותח עוד אחד כנפיים, ומתעטף, ואז אני חותך עם סכין את הכנפיים שלו. אוקיי, זה לוקח קצת זמן. כן. גלגל מדיסין. אני אטיל עליי... או סורווייבל, אני חושב שגם סורווייבל מתאים בהקשר הזה. אני מטיל על עצמי זה, נו? גיידנס? ואני כן הייתי מעדיף להשתמש כניתוח, ככלים ניתוחיים ולא... אוקיי. אני כן מוכשר במדיסין פשוט. אוקיי. פוף, אוקיי. לוקח לך איזה שעה, אבל אתה מצליח לחתוך את הכנפיים. יחסית בצורה מדויקת, קרוב לעצם, מה אתה עושה עם הכנפיים של הקלוקר? מגלגל אותם בשביל לאבד אותם אחר כך לגלימה. אוקיי, הפורטבל הול אצלך, נכון? כן. אז אתה פשוט יכול לדחוף את הכל פנימה ולחזור חזרה. אני עובר על המערה עכשיו שהכל שקט ואף אחד לא תוקף אף אחד. בשעה הזאת שהוא עשה זה פשוט אני הרגתי עכבר עם הקס והחזרתי לעצמי. אנחנו באמצע הלילה עדיין, לא? התחלת הלילה. העניין עם הקס, ואני לא יודע אם זכרתי את זה קודם או לא, it requires concentration. I know. שינה זה לא דבר שהורס קונסנטריישן? שינה זה דבר שהורס קונסנטריישן. זה לא עושה לך אינקפסיטייטד, נכון? כן, שינה עושה אותך אונקונצ'ס. הבנתי, אוקיי, ואנחנו עדיין בלילה שבאב, אז לא משנה. מה הסדר... כל אחרון ותתיר בזמן השמירה. זהו, מישהו, יש סדר שמירה או שאתם פשוט כולכם הולכים לישון? אני ראשון. אני אחרון. זהו.
אני שומר ראשון. אתה לא נמצא לשמור ראשון. גילם, תיכנס הקיו, by the way. אני שומר ראשון, אני פשוט די happy כזה, השגתי כנפיים ואני מחכה לווילו וויספ שיצא מתחת לאדמה כל שבוע. רגע, רגע, אוקיי, מי שומר ראשון? אני, כאילו אני פשוט עבדתי על זה ואז... אוקיי, אז אברוס שעה עד 4, מי 5 עד 6? שיר תשמור. שיר, ואז קיירו 7 עד 8. סבבה, בואו נגלגל על זה. זהו, חשוב, שאלה חשובה? שאלה חשובה, אצל מי, האם למי שיר נתנה את המטה בסוף, את השרביט? היא החזירה את המטות של קיירו לקיירו, הביאה את הוונד אוף דה וור מייג' לאברוס, והשאירה אצלה את הפלוס אחד. אוקיי, אז יכול להיות שלא ראיתי דיקון באקוויפמנט? לא, אני עכשיו מעדכן את האקוויפמנט שלי. רגע, שוב, את המטה של הפיירבול זה אצל אברוס, אצל קיירו. לא, הפיירבול והפאק טיפר פלוס 2 נמצא אצל שחר. כן. אוקיי. לפיירבול חסר צ'ארג' אחד. כן. הוא יחדש את זה בבוקר. רגע, אז האם... נמצא אצל אברוס. האם סקרול נשאר ער כל הלילה לחכות לווילו וויספ? לא, סקרול עושה ככה. איפה ווילו וויספ? שומר נהדר, קיצר. אברוס, אני נלך ככה, מעתיק לחשים, ככה, במהלך המנוחה של... כן, שומר 4 שעות, ואז מעתיק לחשים, אז פתאום רק קצקו ככה... כל מחכה נחירות תוך כדי שהוא ישן. כן, נתן לעצמי ככה בצורה מאוד מאוד קרטונית, כי זה ככה, הוא ישן ככה. ובניגוד גמור, אם אתם מסתכלים על שיר, אתם רואים גופה. אז אבר עושה לך לישון, מאיר את שיר. רגע. מה? אבר עושה, אם היא גופה, תאיר את סקרול, לא את שיר. זה נד, נד! נד! זה קוויקין של השד אופל. שיר נראה פה גופה כשיש. אני אבדוק אם היא חיה, אם היא undead או לא על ידי פטיש בראש. אברוס הולך לישון. אתה יודע מה? גלגל לי פרספשן. יאללה. 22. יא. הדבר הזה צריך להיות מכוון יותר טוב. 22 זה יפה, אל הדבר הזה אין סקילס, אבל יש לו יכולות. אתה פחות או יותר באמצע... זה משפט מוזר. מה? נכון. אז באמצע... פחות או יותר בתוך שעה תוך השמירה שלך, אתה רואה פשוט אור בוקע מהאדמה ליד שיר, ואז מיד נעלם חזרה. הוא לא יכול לחדור את זה. לא, זה כיפה, לא ספירה, יואל. הוא יכול כאילו להגיע מלמטה. הוא יכול להגיע מלמטה. אוקיי. פחות או יותר שלוש על תוך השמירה שלך, אתה רואה ככה במקום אחר, או ככה פשוט אותך עולה לשנייה, ואז הוא חוזר חזרה. אוקיי. כאילו, אני יודע ש... אבל... כאילו אני כזה מתרכב בין אם אני זה, בין אני שונא undead, אז מצד אחד, מצד שני, אז כנראה באיזשהו שלב פשוט אני אראה אותו, זה told the dead. אתה מחזיק ריכוז על told the dead משך שעתיים? לא. אם אני רואה אותו, אני כזה, told the dead! ופשוט ככה, זה כבר... זה, הוא כבר חוזר לריטואל, שאתה מספיק. לא, זה כזה... שמע, זה עדיף מקיירו. קדוש! אתה הולך לישון, אתה הולך לישון, מאיר את שיר, אני רוצה ששיר תגלגל פרספשן. אוקיי.
שיר, דבר ראשון, מטילה פרזנטיישן על קרול, מנקה אותו מכל הריח של הדם של היצורים שהוא חתך, ואז בועטת בו, שעמם לי, קום. קרול, סקרול מסתכל אליך, ואז אתה שומע את הינשוף הזה. וסקרול. הינשוף. קרול, שמור איתי. טוב, אני אשמור שעתיים. אז שניכם מרים ביחד. אוקיי, גרגלו שלכם פרספשן. זו הסיבה. דרך אגב, אני לא מודיע כלום לגבי הדבר הזה. הסתדרו. השאלה, האם שיר תקבל את הרמה שלה בזמן השמירה או לא? לא, רק אחרי הלונג רסט. 16. אז השמירה שלכם עוברת בנימים, אתם לא שמים לב למה שיוצא דופן. אני רואה את סקרול יושב מדבר עם שיר מהצד והכדור כזה. זה כזה ככה, כן, כשאנשים ככה מדברים מול איזושהי מדורה, ואז ככה רואים את הכדור ככה עולה מצד אחד, עובר לו מאחורי הראש, יורד חזר על הדבר. אז שיר תיקח אבן קטנה, תטיל עליה לייט ותניח לקיירו על אף, ותגיד לו בוקר טוב, ותלך ותיפול לישון על הרצפה מיד. מהר מאוד, לא ברע... אני אלר. אני אלר. כן, האמת אלרת אני חושב לא עובד עם אותה יש. He has all the alerts. The world... be alert, the world needs more alerts. רגע, מה הצבע של הדמות שלך? איזה? של מי שלנו? כחול. כחול סגול כזה, לא? כחול בלי סגול, הוא כחול עמוק. זה מאוד מאוד רעה. עשיתי את הדמות הזאת במיוחד. לא, כי זה נורא הצחיק אותי, כי כאילו, אם הוא אדום אז הוא רד אלרט. לא, לא, הוא בלו אלרט. כן, שחר, זה לא פועל, זה פועל רק... כן, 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 אני קראתי את זה עכשיו, זה נוט ווקינג וול... אז שיר... שיר ו... מגילה מהירים את קיירו והולכים לישון. קיירו גוגל פרספשן. אוקיי, אגב, אני קלטתי ששיר עשתה את זה. אני רוצה לגלגל על זה. מה אתה רוצה שאני אגלגל, שחר? Slight of hand או דיסנט? כן, אתה תגלגל Slight of hand, הוא יגלגל Perception בחיסרון. Perception ב... לא, זה אפילו לא גלגול, זה אפילו לא גלגול, זה רק פסיבי. כן. כן, אתה לא עושה... וואו, עם שש אני אפילו רואה את זה. לא, אתה לא עושה משהו אקטיבי, אבל זה מספיק. מה? באחד, הפסים שלי זה שבע. שנייה, מה? מה הגובה של הגג? מה הגובה של? תקרת אבן, מעינינו. 30 פיט. סליחה, אתם לא יודעים, אתם רואים את הכיפה, עננים והעצים מגיעים ל-30 פיט בערך. אוקיי, לפני שאני הולך לישון ובזמן ששניהם מתעסקים עם עצמם, אני מטיל לייט על חץ, כי אני יכול. אוקיי. מספיק קטן. ויורה אותו על התקרה, עם רובי קשת. מבתוך הזה? הוא נתקע בכיפה של הטייני האט וחוזר חזרה פנימה. אתה רואה פחות רמה ששירה אתה כשעשתה את זה אתמול עם האלדריץ' בלאסט, פשוט החס ככה נורא כלפי מעלה, פשוט נעלם אחרי זה 30 פיט ואז אתה שומע במרחק קלינק קלינק קש קש כשהוא נופל איפשהו. ניסיתי. פשוט אתה רואה את האור עולה וב-30 פיט נעלם. מעניין, אנחנו נבדוק בבוקר. אני חוזר לתוך הכיפה, מתקרב לאברוס, ואז הוא שומע פעמון כניס יגן. בום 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 בום. אברוס, תסתכל עליך כזה, אני, I'm very close לדאוג שאתה לא תהיה מוזמן לכיפה, תשאר פה בחוץ. בהצלחה להרוג אותי בתוך הכיפה. למען האמת, כן, מה שאילה אומר זה הגיוני, שזה לא רק שאתה לא רגיל, אתה לא עושה שום משהו אקטיבי, you're unconscious, אז הטכנית גם בחיסרון, אז כן, גם אם שיש, פשוט ככה, מה אני רוצה להחליט לך את זה על האף,
וזה נופל, פחות, לא, לא יציב, נופל לך על הלחי ולרצפה, אבל לא מעיר אותך. רגע, אבל שחר, לא התקנת את זה לשמונה פלוס הפרספצ'ן שלך. עכשיו שמתי לב. שחר, נעשה את השירות שלך, קדימה. כן, יאללה, אני עושה. ואז הם מעירים אותך, וגם, בערך זה גלגל פרספשן. אוקיי. אגב, בזמן שאני עושה את השירה, אני אומר לאוקץ, אוקץ, בוא רגע. אני מראה לו, אתה רואה את המטה הזה? זה מטה? כן? כן, הוא יורק כדורי אש. מגניב. אוקיי? כן. עכשיו, אני הולך לסמוך עליו, כדי שתהיה קצת מועיל בקרבות. אל תגרום לי להתחרט. אוקיי, מה אני אמור לעשות? אני פשוט, כשיהיה קרב, אני ארצה שתראה אותו לאנשהו, אני אשדר לך את זה, יש ביניהם קשות. אגב, כל השיחה היא מוחית, כן, בגלל ש... כן. לא... אז אני אומר לו, פשוט כשאני אשדר לך, תראה את זה על קבוצה של אויבים, ואז תברח משם, אוקיי? הוא ככה, אתה רואה ככה, לוקח את המטה ככה, מסתכל עליו מכל מיני כיוונים ככה... אני חושב שזה נכון לומר לאם לראות מטה. לראות, להשתמש במטה. איך משתמשים בזה? אגב, זה גם שאלה מעניינת. האם האימפ יהיה עכשיו attunement לזה? האם, ואז יש עוד... לא, ברגע שאם פמיליה שלך, חיה שלך, whatever, עושה attunement למשהו, אתה מאבד את attunement slot. אתה משתמש בחוק של ה-adventure league? לא ב... כן, כן. כן, כן. זה בכלל... כן, אחרת זה מטורף. לי לא נראה לי שאיכפת. אחרת כולם ישחקו ביסטמאסטר ריינג'ר, צ'יין אוף דה פקט, צ'יין וורלוק ופלדינים והכל יהיה בלי לא מעניין. אנחנו נוסיף עכשיו תמונות לזה. עדיין, זה הופך את כל מי שהוא עם פמיליה, שזה יותר מחצי מערך עבורה, לנורא חזק. לא, אתה יכול להגיד שאימפ יכול להשתמש בשרביט. ינשוף זה טיפה פחות הגיוני. על ינשוף אני יכול לשים גלימה קסומה, או טבעת, או וואטאבר. או ינשוף, קח את המטען צד. כן, כן, אבל ינשוף, אבל ינשוף הוא לא אינטליגנטי בניגוד לאים. אם הוא ממש עושה מיומנוי. בגלל זה הוא יכול להשתמש בציוד קסום, והינשוף לא. אוקיי. ינשוף יכול להפיל דברים. בכל מקרה, אבל כאילו... אוקיי, סבבה, אין לי בעיה עם זה. כן, סתם ככה אמרתי, אם זה כן... מגניב אם לא, לא חייב. אז אתה נותן את זה, הוא ככה מחזיק את זה, ואוקיי, אתה הבוס, בוס, והוא ככה תוחב את זה לתוך הלוין קלוס שלו. כן, תשמעו את זה טוב, אוקיי. זה הפעם האחרונה שאנחנו נראה את השרביט הזאת. בוא נראה מתי הוא יחליט לעשות את זה עצומים, זה מצחיק עם האם. ואז, פחות או יותר באמצע השמירה שלך, אתה... רואה פשוט, אתה לא שם לב לזה עד שאתה שומע אותו, פשוט לוחש, תכנס מאחורי עוקץ כי אליו הוא מדבר, הוא אומר לו, קח את המטה שלי, תשתמשו בו להרוג את ווילו המכשפה האלפית, וכשאתה מסתכל אתה רואה כדור אור כזה עם חשמל עובר דרכו ככה זוהר מרחף באוויר, עוקץ ככה מסתובב, פשוט מכוון עליו את המטה, וככה ובשנייה האחרונה הוא פשוט את עצמו ומסתכל עליך אם כן או לא. לא. אני עכשיו יש אצלנו. איפה ווילו, מחטפה נמצא? בואו אחריי ואני אראה לכם. אני לא חושב שזה אפשרי עם הקבוצה הנוכחי. אני תצטרכי לתת לי הנחיות. במגדל הגדול. המגדל הגדול, כן, זה מסביר הכל, תודה רבה לך. אני עכשיו יודע בדיוק איפה זה נמצא. כי אני מכיר את המבוך לגמרי. אני הייתי בו 50,000 פעם. אתה שומע הכל בחזרה ככה. טרייס הדרום היה אידיוטי, קשה לפספס אותו.
למי את קוראת לי האידיוט, חתיכת רוח חסרת טואלט שכמוך, אדרג' בלס. והוא... אתה יודע כן אמר לו להרוג את הוויס. אתה יודע מה? כן, יאללה, גלגי התקפה. יאללה. קרול ביקש ממנו להרוג את הוויס. כן. חוץ מזה, הוויסטופ הזה העליבה אותי, מי חושבת ש... אני כאילו קורא, ואני כזה לא יכול לעבור דרך הדום, אז השאלה אם הוא נמצא בתוך או מחוץ לדום. הוא בתוך הדום. זה פשוט פיצוץ בתוך הדום. נהדר. כן, אז זה שום נקרא פום פום, כשהקרניים פשוט פוגעות בצד של הכיפה, נספגות בכיפה, כי זה חלק מהתפקיד שלה, והאור הזה נעלם באדמה. הוא ברח? כן. סקרול קופץ כזה על העיניים. הדמות שיכולה להשיג אותו מתחת לאדמה, תקבל את זה עוד שעה. או גאד, נו. הוויסט ברח. ניסיתי להרוג אותך. סקרול מגיע עושה לך. אתה מקבל נקודות. סקרול. וחוזר איתך. אנדד רע. טוב, בסדר, ממשיך בשמירה. שאר הלילה... קול מגיע לקיירו, עושה טוב, תופך לו בראש, ואתה שומע קול של אישה שאומרת, גוד סקרול, גוד סקרול. אגב, איך סקרול תופך לי בראש? כי אני קצת גבוה ממנו, הוא מטפס עליי בשביל זה? הוא נמד על שיר ותופך לך לראש. כן. לא כמו היטלר ככה שתמעלה? שאר הלילה עובר בלי שום בעיה. כן. הבוקר מגיע. טוב. יאללה, רוטינת בוקר. מטבע. בטל את הבלס. וכשאתם קמים בבוקר, הכיפה שקופה מבפנים. אז היא אטומה מבחוץ. אז בבוקר, כשאתם ערים, אז זה... פשוט אור מלמעלה שמאיר אתכם. פשוט מעליכם יש, מעליכם יש שמיים של אור יום. אני... קיירו שם לב לזה בשעה האחרונה של השמירה שלו, השמיים התחילו להתבהר, עבור ככה מסגול לקצת כחול בהיר, ואז פשוט ככה כחול בהיר של יום. אני חושב שכדאי לנו להתקדם דרומה, מה שהבנתי, מגדל שמה ששווה לבדוק. והכיפה שלכם, והכיפה שלכם כמו בועה כזה, מתנדפת. קרול מפיל את הנעליים ועולה 30 פיט כלפי מעלה. אתה מגיע... אוקיי, תראה מה הוא עושה. אתה מטפס כלפי מעלה, וזה נראה כאילו השמיים פשוט תמיד בגובה שמיים מעליך. ואתה מתקרב, ואני מניח שאתה פשוט ככה מכוון כלפי מעלה עם היד, ובאיזו שלב פשוט היד שלך עוברת דרך השמיים. פשוט השמיים עדיין נראים גבוה מעליך, באמת כאילו, ממש גבוה, אין צפים מעליך כאילו הם כמו שמיים רגילים, אבל היד שלך פשוט נעלמת פה, באמה. אני יוצא ככה, נושם עמוק, כאילו הולך לקפוץ למים. אוקיי, אתה לוקח נשימה עמוקה, ופשוט לך לאט לאט מרים צפה כלפי מעלה, הראייה שלך מתערפלת, זה נראה כאילו אתה עובר דרך סוג של ענן ערפל, ואז אתה רואה הבזקים של חשמל, אבל לא בדיוק חשמל, כי זה הצבע הלא נכון, זה לא נראה כמו ברק, וזה לא עושה לך שום דבר, זה אפילו אתה לא מרגיש כלום מזה, ועוד איזה פיט, שניים, שלושה, ואתה יוצא, ראש שלך יוצא מזה, ואתה רואה חושך מוחלט. אבל אם תסתכל למטה, אתה רואה את הרצפה של היער ואתה רואה את הכל, והכל מואר באור יום. מי בערך, אם אתה מסתכל על הצדדים, אתה רואה שזה בערך, באמת, זפית או שניים מתחתיך, פשוט נגמר החושך ומתחיל יום. מה? בטעות אני רואה את הווילו ויספ איפשהו באיזה פינה? לא, אתה לא רואה אותו. אוקיי, קודם כל, טוב, אני קם, מטיל את הקסם על המטבע הנחמד שלי, משאיר ושם אותו על הכתף, כרגיל,
וורם זה, ואני רוצה לנסות לה... כאילו אני מסתכל על שמה... אוקיי, אנחנו בחמש קומות, כמה זה פיט מתחת לאדמה? כשאתה מסתכל למעלה, אתה רואה את סקרול, אתה רואה את החלק הגוף העליון התחתון של סקרול. הוא פחות או יותר מהבטן ומעלה, כאילו חתוך. אוקיי, אני רוצה לנסות להבין אם אני מכיר את הקסם, אם אני מבין משהו יותר עמוק מאיך זה עובד. גלגל ארקנה. אני מסתכל דרך העיניים. אני מסתכל רק דרך העיניים של עוקץ, ועוקץ עולה גם למעלה לפטרול. גן, אתה רואה את אותו דבר, פתקך עובר דרך כאילו ענן ערפל מחושמל, כלום, ואז מלמעלה. הוא רואה סבבה, כי יש לו דבל סייט, פשוט רואה הכיפה, המערה ממשיכה כלפי מעלה עד בערך 120 פיט, ונגמרת בכיפת אבן. אבל פשוט באזור הזה, איפה שהסקרול עומד כרגע, יש פשוט שכבה של משהו שכלפי מטה מקרין יום. יום קיץ אפילו, חמים לכם. אני יורד למטה. מה העונה עכשיו? אתם מתחילים... מתוך סקרנות ו-25. אתם... לא, סליחה, אתם בערך באמצע האביב. אוקיי, ו-20... שיר מנסה לחדור את... לנסות להבין איך רואים דרך האשליה, כי היא חושבת שזו אשליה. גלגל אינטליג'נס. וכן, זה בטוח איזשהו קסם, וזה מהידע, ממה שאברוס יודע, כי הייתה לו גישה לידע טיפה יותר נרחב מאשר רוב בני התמותה, זה איזשהו מיתל. זה לחש בדרגה שכיום, עם החוקים, עם חוקי הקסם הנוכחיים, בלתי אפשרי. כאילו, סופר אילוז'נרי טרין. כן. לא, זה סופר לייט, זה סוג של, אם אתה צריך לתת איזה שם, זה כנראה אילוז'נרי טריין בדרגה מאוד גבוהה. מתוחכם מאוד. סוג של אילוז'נרי, או אפילו הלו של דרואידים בדרגה גבוהה. הלו זה משהו... אם שיש פה דרואיד חזק... הלו זה משהו אחר. אזור קדוש של דרואידים. או פשוט שזה נעשה על ידי אילוז'נרי, אילוז'ניס וויזרד, שהנשמה שלו תקועה באשליה, ואז הוא משנה אותה תמיד. אז שיר אומרת לעצמה, זה אשליה, זה בטוח אשליה, זה לא יכול להיות, זה קסם, היא מסתכלת לך למעלה, וכל מה שהיא רואה זה אור יום. טוב, אשליה חזקה מדי בשבילי, נכון. למה החיים שלי מתאפסים? כי אתה אפס. לא, זה כבר פעם ברביעית שלי בשלט החיים ואת הארמור שכתוב. אוקיי, אז התבלבלתי בדמויות, סליחה. אנח. אוקיי, אני אסיר את ה-all players משיר, כי אנחנו לא משתמשים בזה יותר. כן, אני כזה, אני יכול ללחוץ על זה וזה אני, אז זה כנראה אני, ולא הבנתי. סליחה. אני משתגע. כדאי כך שהארמור שלי והחיים לא בסדר, אני כזה משהו מבר. השלמתם את ה-long rest, תמלאו את כל מה שאתם צריכים, מה אתם עושים ביום חדש? רוצים לנוח קצת לפני שנצא? אין לי בעיה לנוח. אבל אוקיי, מה, למה את צריכה לנוח? כן, יש סוף שמש מונימה. שנייה? דרויד גרוב כנראה. בואו נראה מה כתוב על דרויד גרוב. זה לחש דרגה שישית. הוא תקף על 90 פוט קיוב. הוא יכול להיות פרמננט. כנראה משהו בסגנון הזה, רק במס פרודקשן. זה גם מתאים לסגנון הזה, של איזשהו דרויד גרוב on a massive scale. כן. כי פשוט זה מתאים יותר לדרויד מ-illusionary. כי יש פה עצים, יש פה מזג אוויר, זה יהיה דרוידי ולא אשלייתי. אני מזכיר... אני מזכיר מה אני זוכר, מחשפה, מגדל בדרום. ואם אתם לוקחים את העוד שעה כדי להכין לחשים ולהרוג עכברים, אז עכשיו בוקר מאוחר. כן, בבא. קרול ניגש לקיירו ומסתכל עליו במבט של... זה עכבר? אתה שומע אוסף שריקות במה שאתה בטוח רע של פעמון בית ספר כזה דינג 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 אוקיי, אני זורק את העכבר לקופסה של העכברים האחרים. תעבוד.
טוב, אני מוכן ונראה לי שקרול הוא כבר לשיר. כן, שיר מאכילה ברשן את העכבר שלה. שיר נשארת על עץ, מאכילה ברשן את העכבר שלה ונחה. אני רואה שגם... אז אתה ממיר... אתה ממיר ספרסלוס? כן. אני עושה בינתיים פטרונים. אני עושה פטרול באזור הזה פחות או יותר. אוקיי, לאן אתה הולך? איפה שקודמינו? אין עצי פרי, נכון? אין מה? עצי פרי. עצי פרי. אוקיי, יש פה כמה מילים שאני צריך רגע פרשנות שלהם, שנייה. כולנו משתמשים במילונים, זה בסדר, הרנטי. אוקיי, מדברים פה, הכוונה היא שהעצים פה הם גם עצי עונה וגם עצי עד. יש פה כמה שיחי פירות יער ושיחים אחרים. יש פה מגוון פרחים וגלגל, אם אתה עושה סיבוב, גלגל נייצ'ר. אני גיידנס ממייסלף. ממש חבל שאין לנו פה אינהנס אביליטי. אתה רואה משהו צד אופן, פשוט פרחים, שיחים וכן הלאה. גלגל סרווייבל. לא הרעלתי את עצמי. יש פה השבילים פה, יש פה שבילים שעוברים פה ביער. אתה לא בטוח אם הם נסללו, הוכנו, נחפרו, או פשוט רגליים יצרו אותם. אבל אתה כן רואה שיש פה פירות יער, ענפים על הרצפה, בלוטי עץ, עץ טובלים, מוס על הקירות, יש פה טביעות רגליים של מגוון שונה של חיות שאתה לא מצליח לזהות. אני אוסף כל מיני פירות יער בלי לדעת מה הם, ושם אותם בסלה. עם בלוטים וכאלה ומביא אותם ומתחיל לבדוק בפירות קרובים לינשוף, אפילו שהינשוף הוא אוכל בשר וזה לא עובד בכלל. אתה נותן לו את זה, אז הוא כזה ועוד כזה. אז זה שהוא לועז, אני מסתכל, לא קורה לו כלום, ואז נזכר שזה בכלל נחש וזהו, לא בעל חיים אמיתי, זה לא יעבוד. קרון, תביא לי לעכברו שלי. אני מביא לשיר. שיר באכילת העכברו. הוא שורד מלא זמן בצורה משעשעת. טוב, בואו נזוז, חברים. כן, מה אתם עושים? בדיאם. קרון מגיע לקיירו, פותח את הקופסת עכברים ותופס את העכבר המת שלו. בסדר. אני חושב שהוא כבר חצי לאוס, כי הוא... עכברים הם חיות קניבליסטיות. טוב. זה לא משנה לו, הולך ועושה ככה לינשוף. טוב, מישהו רוצה להצטרף רגע לשחייה באגם? שיר... למה רוצים לשחות באגם? כי אולי יש משהו בפנים, והמים טובים. אוקיי. יש לנו מגדל להגיע אליו. כן, המגדל להגיע, כל השחייה. סקול עושה רעשים של... טוב, בזמן ששיר עושה בו... מכאן קל לכם לראות גם, יותר בקלות, שממנכם גם יש מה שנראה כמו חומה שמחוברת לכמה בניינים וממשיכה, ממשיכה גם מדרום, קצת שבורה במקומות, אבל סך הכל די אינטקט. והמים נקיים, צלולים, פשוט ככה ממשיכים לזרום ומתנקזים פה לאיזשהו פתח תת-קרקעי. אתם שומעים ש... משהו בקרקעית? מה? כל שורק אליכם עם שריקה שבגלל שהוא רב הוא עושה את זה יותר טוב מרוב העולם. שריקה ארוכה ומתחילה לכם. יא, מה שאלת? רגע, סקרול, בואו נחכה דקה, נשלח את הינשופים קודם. אמרתי ששיר מחפשת משהו מעניין על הקרקעית. גלגל קוף 20. אחד!
אני מוצאת הרבה אבנים וחול. תגיד לך. טוב, אלה מים מלאימים. כדאי לכם להיכנס אם בא לכם. ערן, אפשר שהאימפ שלי יוכל לראות דברים? כי אם אני מזיז אותו, אני לא רואה את זה פשוט שחור. אוקיי. הוא מכוון לבלי הסייט משום מה. ו... אתם לא רואים את הדברים שלו. אז זה אמור לעבוד. או, הנה. רגע, אני מסמן לכולם לעצור. שנייה, אוקיי, בוא נעשה את זה אחד אחד. מגילה, מה אתה עושה שם? מגילה שולחת האינשוף שלו 30 פיט קדימה, נסתכל פה במסדרון, כל מי שיש מעברים. כן, יש פה דלת מצפון ודלת בבניין פה מצד דרום, מצד דרום, כן. ואז הוא מסתובב לאחרים ודופק שריקה רצינית של... מה אברוס עושה? תוריד את זה. אני פשוט רציתי לשלוח את האינשוף שיסתכל פה למטה. רגע, איפה אני? כאן. פשוט שיסתכל פה למטה אם יש פה איזה משהו. אני לא רואה עוד מעבר, נכון? אני לא רואה פה סימן למעבר. או שהשביל הזה מוביל לדלת. לא, יש פה חומה. יש פה חומה, אבל למה באמת מכיוון שה... אתם רואים ברי חיים, למה זה לא בסדר? כן, אנחנו יודעים, כי יש שם קיר. כן, אמרתי, יש פה, יש פה, יש פה על המגדל הזה פשוט תלויים עטלפים עצומים. הבנתי. אתם רוצים מה? אני אפילו אשים אותם פה, אתם רואים ככה, עטלפים, עטלפים. אוקיי. בסדר, הבנתי. אין סיכוי שזה ספציפי. המון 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 הטלפים. אוקיי, הבנתי על מה מדבר. אתה יודע מה היה, מה ממש טוב נגד הטלפים? שנייה. שנייה. לא. שנייה. מכיוון שגם פול וגם תופר יכולים לעוף, אז אני אגיד לכם שפול יכול להסתכל פה מאחורי החומה, והוא רואה פשוט את המשך היער ואת המשך הנהר. אוקיי? משהו מעניין תופס או סתם? וגם תופר יכול לראות פה את המשך היער והמשך הנהר. יש פה עוד קיר ממשיך, הקיר ממשיך גם לפה, ויכול גם לבוא לפה ולראות גם פה היער ממשיך, ויש כל מיני צורים מסתובבים ביער, אתה רואה איילים ודובים, ופשוט ככה מסתובבים, עושים את שלהם. אוקיי, הקירות האלה מזכירות מזכירים דברים גם קירות גמדיים או האדריכלות הזאת מוכרת לנו כאדריכלות ספציפית או... גלגל אינבסטיגיישן. אם זה דלת מה שמושיר. נהיה, אני מברר משהו. לא, זה לא מזכיר דבר גמדי, זה לא מזכיר אדריכלות ספציפית שאתה יכול לחשוב עליה. אוקיי, אז אני בודק את ה... בית שומרים בעצם, כי אם יש פה שער אז כנראה בית שומרים. רגע, קיירו גם רצה לעשות משהו לפני שאנחנו ממשיכים. כן. רצית להגיד משהו? זהו, אז בהתחלה ראיתי את האייל הזה כאן ואמרתי אולי אני אצוד אותו, אבל עכשיו אני רואה שיש כאן מלא אלף... בצד הזה. האם אתה צריך שאני גם אזכיר את השלטים שקראתם בהתחלה? Do not fuck with the place. כן, אל תפגע במקום. נכון. נכון. אוקיי, שיר ומגילה ליד הדלת, מה אתם עושים שם? אמרתי, שיר דופקת בדלת, זה מזמן. אוקיי. טוק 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 טוק. מישהו בבית? כלום. סקרול רוצה לבדוק? שיר מנסה לפתוח את הדלת. הידית מסתובבת, הדלת לא נפתחת. אבל הדלת מרשרשת קצת, זאת אומרת היא לא נעולה משהו, פשוט לא נפתחת. שיר מזמנת מייג'ן ודוחפת אילו מייג'ן את הדלת בכוח.
המייג' מספקת פחות כוח מאשר שיר מסוגלת לספק, והדלת לא זזה. לא, ביחד עם המייג' בו זמני. רגע, לשיר יש כוח 7? כן. וואו, אוקיי. אז אולי, אני לא בטוח לגבי מה שאמרתי לגבי המייג' אבל לא, זה לא מספיק, הדלת לא זזה. סקול נמתח את כל הגוף המאוד מאוד לא גדול שלו ורץ אחורה ואז רץ לכיוון הדלת. גלגל אתלטיקס. עם המגן ככה, עם המגן. גלגל אתלטיקס. אני מתחיל להתקרב לכיוונם אחרי שאני עושה פטוש. כן, גם אני מתחיל להתקרב לכיוונם ואני רואה ממש רע. ושיר אומרת, אבל סקול, יש לך בטלינגרם. סקרול פשוט ככה רץ לתוך הדלת טראח עם המגן פנימה, הידיים שלך מרגישות כאילו עובר עם זרם ואתה שומע מעבר סד השני של הדלת כזה קרח קרח קרח. אני פותח את הדלת. הדלת נפתחת ומה שאתם רואים מאחוריה זה מה שאכן מתאים להגדרה של חדר שמירה. הוא יחסית ספרטני ואתה רואה שבאמת יש ריהוט הרוס פרוס על הרצפה לפניכם, מה שבעבר קודם החזיק את הדלת. יש שולחן עץ הפוך, יש שולחן עץ הפוך במרכז החדר. עוד ריהוט הרוס חוסם פה את הדלת הדרומית. יש בדיוק כפה ששיר עומדת מאחורי תנור תנור ברזל, יש מה שנראה כמו דמוי אנוש קטן לבוש שריון, והוא מסתכל, והוא פשוט ככה, הידיים שלו ככה, והפה שלו, הראש שלו פשוט ככה כפו בהבעת כזה. ובקיר המערבי, המזרחי, יש קשת גדולה מאבן, שפשוט בולטת מהקיר. אני אומר, אתם יודעים שאני יודע לפרוץ דלתות, נכון? כן, אתה יודע לפרוץ הרמה של עץ? בריקדה? אה, לא היה לזה מנעול? לא. בריקדה. בכל מקרה, אני לא מכירה את הקשתות האלה, אבל תראו מה מצאתי, והיא מנסה למשוך את היצור הקטן החוצה. את מושכת את זה, וכולכם יכולים לראות, באמת נראה כמו איזשהו, מה שכנראה בעבר היה הרפתקן יחסית נמוך, והוא לובש, הוא לובש שריון אור, יש לו עדיין חלק מהציוד שלו, והוא נראה פשוט שרוף מכל מיני כיוונים. וכאילו, ומצומק וחסר נוזלים. אתה לא מצאנו שרביט של כדורי אש? אולי זה קשור? אני ניגש אליו, תופס את הביצור, מרים אותו ומוציא אותו החוצה. רגע, בוא ניקח לו את הדברים. רגע, יש את הקשת, אז רגע, אני רוצה שניקח את הקשת הזאת על הקיר. זה לא קשת. זה לא קשת לראות. זה קשת, זה פשוט קשת אבן. כן, קשת. עשיתי, קשת. הבנתי. בולטת מהקיר. הבעיה שהקיר לא ראה אותן, אז אנחנו לא יודעים מה לעשות איתן. אף אחד לא רוצה לבחון את הקשת מקרוב? יש עליה משהו מעניין? כן. אז מה? הקשת מאבן. בוא נבדוק. הקשת מאבן, ונראה כאילו כל הצדדים שלה מגולפים כאילו הם גזעים של עצים, ועל הקיסטון למעלה יש משהו שנראה כמו חריטה של עץ מת. אז שיר מנסה לטפס למעלה ולגעת ולראות בקרוב את החריטה. אוקיי, אני מנסה להסתכל, לחקור את זה ממש עם החריטות. גלגל אינבסטיגיישן. אני? כן. אוקיי, אתה מנסה לחקור את זה, שיר מנסה לעשות ברוט פורס. זהו. אוקיי, אני חושב שסביר שלפחות מהסיפורים ששמעתם בפונדקים, לא כבר נתקלתם בזה בעבר, זה אחד מהשערים הקסומים של הר תחתית. השער הזה מוביל למקום אחר במבוך, שאתם לא יודעים,
ויש איזשהו טריק להפעיל אותו. כאילו זהו, אני יודע את הטריק פשוט. כששיר מנסה ככה לעלות למעלה, הקשת הזאת היא פשוט קבועה, סגורה, ניסיון לשלוף אבנים לא עובד, ניסיון לגעת, לחרוט את החריטה לא עובד, פשוט חריטה של עצמיות, הקיסטון לא זזה, זה מאוד סטטי. שאלה, ערן? כן. ספל מג' עוזר נגד יצורים שהתאבנו? שוב, מה? דיספל מג' עוזר נגד יצורים שהפכו לאבן? להחזיר אותם בחזרה? אם זה אפקט קסום. זה תלוי באפקט. אז יש, זה, יש מצב שזה יכול. זה תלוי באפקט. כן, שים לב, השייפ שיפטינג של האימפ הוא לא קסום, אבל האינביזיביליטי כן. אז תלוי במה... אוקיי, אבל אם נגיד מדוזה הסתכלה על יצור והפכה אותו לאבן, האם זה נקרא אפקט קסום? לא, כי ברגע שהיא, ברגע שהוא אבן, הוא אבן. אתה צריך ספל שמיועד נגד זה ספציפי. כן, אתה צריך משהו שעשה unpetrify, או remove curse, או stone to flesh, או מה שזה לא יהיה שיעבוד נגד הדבר הזה. אוי, קטע, אני יודע remove curse. לא כרגע. למה אנחנו מדברים על זה? רגע, הוא petrify או הוא dead? He look... אתה יודע מה גלגל מדסין? אני יכול לגלגל על זה ארקנה? על מה? על האם זה אפקט... זה או שאתה יודעת? אני לא חושב שארקנה תקף במקרה הזה. מה שבטוח זה שהוא מת, ושהוא חרוך ומבועת ו... completely drained of life. סקול יושב, מחזיק אותו, מלטף לו את הראש, שזה קצת מלחיץ, ומסתכל עליו, ומטיל עליו ספיק הוא דד. אוקיי. כמה זה נותן לך? תזכיר לי. חמישה שלו. חמש. והוא יכול לשקר. זרוק את הספל. יאללה, תן לו לראות אותו. כן, מעניין, אני לא מתאר לעצמי שרשום על הפל הזה שאלה אם כן הוא עשוי מאבן. לא, כתוב שמה שאתה מתאר עליו ספיק הוא דד, צריך עדיין איכשהו את הכלים כדי לדבר. כן. אם יש לו גולגולת, אם הוא... אוקיי. הוא יכול לדבר. אוקיי, סקרול מתאר ספיק הוא דד. מדליק קטורת קצת כן, נתן לי ככה, מדליק את הקטורת ככה ונפל את זה מתחת לאף קצת ואז אתה רואה אותו ככה מה אתה שואל? שאלה ראשונה, איך מפעילים את השער? ככה של הקשת בוא נגלגל לו אינטליג'נס, תראה אם הוא יודע שהוא יודע שיר, בזמן הזה שואל את אברוס, איך זה פועל? מפעילים את זה? כאילו רק הייתי יכול להגיד אולי אתה יודע, אבל אתה לא יודע הוא אומר אין לי שמץ של מושג שנייה, אתה צריך לקרוא גם כל השאר? שמעת מה אמרתי? אין לך שמץ של מושג הוא בקיצור הגיע כמונו לפה ואז נלכד ולא יצטרך תשאל אותו מה הרג אותו כל מה הרג אותך? כדור אור מעפף עם ברקים קרול, תשאל אותו אם זה היה כיף אתה תשאל לא, איתי פשוט, כן מה השם שלך? מה זה מעניין אותנו משהו? הדון פליטפוט זה מעניין כי אנחנו מחפשים חלק כמה אנשים פה אוקיי, יש לך קרובי משפחה שם, אתה רוצה שאני יידע אותם? It's a grave cleric, bitches. כן, grave mistake. grave mistake. שנייה. טוב, אני עושה את זה ככה, יש לי את זה.
השאלה אם זה משהו שהוא קורא או משהו שהוא עושה לו ג'נרייט. זה מה שמעניין. כן, זה אבל. הוא אמר? מה, הרג אותו? כן. כדור אור מרחף עם ברקים. כדור אור מרחף עם ברקים. הוא אומר... יענו ויסטרואיד. הוא אומר, יש לי אח ביישוב קטן ליד הילספר. אוקיי. שאל אותו שאלה אחרונה אולי, מה הוא יודע על המקום הזה? מה באת לחפש פה? או איזה? ירדתי למבוך לחפש הרפתקה כמו כל אחד אחר, ואז... וכל שאר הנשמה שאתה בו יצא חוצה. אוקיי. אני מרים אותו, לוקח איפה שיש את הקברים האחרים ומתחיל לחפור לו קבר שם. סקרול, ליז, אאוט אוף איט. אתם עושים לנו משהו בחדר? רגע, סקרול, בוא נבדוק אם יש לו משהו. רגע, קיילו, אני יכול לסמוך עליך שתבדוק אם יש עליו משהו? סקרול, שקרול, פשוט ככה, פשוט ככה, לקחת לך, ולקחת חזרה למעלה. אני די בטוח שהוא לא התאבן, נכון? כולל הבגדים, כולל הכל. הוא לא התאבן, בשום נקודה לא אמרתי התאבן. הוא לא התאבן, הוא מצומק ושרוף. לא יודע למה חשבתי, כמובן. גם אנחנו לא יודעים. כן, כן. סקרול לוקח את הגופה, סקרול לוקח את הגופה, וגם בלי לבחון לעומק אתם יכולים להיות בטוחים שהוא לובש איזשהו שריון כלשהו, כנראה מאור, ויש עליו תיק. אוקיי, אני עוזר לסקרול לקבור אותו, ועל הדרך אני עוזר להוריד ממנו את הציוד שיש. אני פשט ממנו את השריון, שם את התיק בצד, עובר על התיק. אני עובר על התיק, אני אומר לקיירו לחפור בינתיים. לא. סליחה, שכחתי משהו? שכחתי משהו שכשאתם גוררים אותו, כשגוררתם אותו החוצה, ראיתם שבידיים שלו בהחזקה האחרונה בקושי יש חרב קצרה ולפיד שרוף. אני נותן לקיירו... לא שרוף, לא שרוף. לקיירו את החרב בדרך. סקול, זו מומחיות שלך. אני אעבור על דברים של המנוח בזמן שאתה תעזור לחפור לו את הקבר. אני יודע שזה חשוב לך. רגע, מי שלוקח את החרב? אני נותן לו אותה לקיירו. קיירו לוקח את החרב? ומניח אותה על הרצפה. אוקיי, כולכם שם? לא, רק אני וקיירו. אוקיי. כן, האחרים עדיין שם. אוקיי, אז שנייה. שנייה. כן, מי שרוצה ללכת לשם, שילך לשם. אתם מוצאים עליו, הוא לובש שריון אור פשוט בגודל של הפלינג, זאת אומרת אני לא חושב שזה עדים לאף אחד מכם. אבל אתם יכולים לשמור את זה כדי למכור אחר כך אם אתם רוצים. החרב החרב מנצנצת, מבריקה, הרבה יותר ממה שאתם מצפים מחרב פשוטה. אוקיי, מעניין. בתוך התיק אתם מוצאים את השאריות של דנג'ניר פאק. יש שם אוסף של מנות קרב שכבר לא טובות, עוד 5 לפידים, בקבוק של אנטי-טוקסין, שיקוי ריפוי אחד. זאת אומרת, אתם מזהים את השיקוי ריפוי, זה לא בעיה. יש לו עוד שיקוי, שנראה כמו פשוט שכבות של חול, חום, כסף ואפור, בשלושה שכבות כאלו, בתוך הבקבוק. אני... רגע, תני לחזור אם כתבתי את הכל. אפלינג לדר ארמור, חרב זוהרת, אנטי-טוקסינג. היא לא זוהרת, היא משקפת ומבריקה. היא נקייה ולגמרי. מבריקה, הילינג אנטי-טוקסין, הילינג פושן, פושן אקס, והיה משהו נוסף? ושקיירו, אוקיי, זה לא עשה מה שהתכוונתי, שנייה. צריך להגיד לו ספציפית, open a new tab. ונדפק לי הפופ-אפ, שנייה. מההתחלה, חדר 3B, זה. אני רוצה שקיירו יגלגל 1×10. אוקיי. בתוך התיק אתה מוצא 14 פיסות זהב ו-40 פיסות אלקטרום. אוקיי,
מי שמנהל את האוצר ששום את זה. אני אוסיף 14 זהב. וכמה אלקטרו אמרת? 40. אוקיי. אני קובר. קובר אותו. אלם, תוריד לפיד אחד מהחמישה שמצאנו עכשיו. מצאנו חמישה? כן. אה, דנג'ניר פאק אמרנו, סבבה. זה לא מלא, זה מכיל את מה שאמרתי. אני בודק את השיקוי. אה, הבנתי. מה אתה עושה איתו? אתה יכול לתת לי לבדוק אותו. אוקיי, אני מסתכל, אם אני לא אזהה אותו, אני אגיד לך לבדוק. גלגל ארקנה. אוקיי. תסביר לי איך אתה יודע את זה, שזה פושן אוף קליימינג. שזה פושן אוף קליימינג? כן. אוקיי, אני מסתכל עליו, אני מתרכז ככה, אני בוחן אותו מכל הצדדים, אני מתרכז בכל הכוחות שיש לי בשביל לשאוב מהם את הידע, ואני שומע בראש קול שאומר טיפוס הרים. של מי הקול הזה? לא יודע, יכול להיות שזה של הפטרון, יכול להיות שזה של... What the hell is this potion that I hold in my hand? ואז ככה, מאחורי הראש שלך, אני חושב לך הנחה אדירה שכזה. It's a potion of climbing, stupid. כן, או שזה פשוט עוקץ בלתי נראה שזה היה אותו. והוא זה שאומר את זה. אוקיי. אני דווקא רואה את הווילו וויז תוך כדי שסקול חופר כזה. כן, בזמן הזה, מה אברוס ושיר עושים מול השאר? אני רוצה לנסות להבין איך השאר עובד, ושיר מעודדת אותו. אוקיי, בגלל שהשארים, איך שהם עובדים זה בצורה מגניבה, וזה מגניב להבין איך הם עובדים, ואת התבנית שפה, אז אני לא יכול להגיד לכם יותר ממה שכבר אמרתי. אם אתה רוצה שאני אחזור על מה שכבר אמרתי, אני אגיד. Carved into the middle of the east wall is a decorative stone arch enclosing a blank wall. The stone arch is its stone frame. It's one of the magic gates. Its stone frame has been carved to look like the trunks of trees, and close inspection reveals the image of a dead tree carved into its keystones. שיר שתנסה לעבור בשער. את עוברת וככה בום לתוך הקיר. רגע, אני בא ואני מחפש גם אפשרות שנייה לפני שאני, זה לא האפשרות הראשונה שחשבתי עליה, אבל גם אפשר, אני אנסה להשקוט אותו. מים עובד? איפה אתה שם את המים? על העץ, אני כאילו שופך קצת על העץ. איזה עץ? יש סימון של עץ. שעל הקיסטון יש עץ מת. אני כאילו מנסה לשפוך עליו מים. ספלוש. לא, כלום לא קורה. טוב, אני רוצה לחפש עץ שבור, מת. יש הרבה, יש יחסית הרבה זרדים פשוט מפוזרים פה ושם. תופס אחד, זורק על השאר, על העץ המת. מה שיר עושה בזמן הזה? שיר מטילה פרזדיטיישן בשביל לייצר טוקן קטן ביד שלה, שזה ענף של עץ מת, זה בתגבונות הלחש, ומנסה לדחוף את זה לכל מיני מקומות בשאר. אז שיר ככה פשוט, בזמן שיר ככה עושה ככה, אנחנו רואים את היד שלה פשוט ככה, ומין זרד בערך ככה גודל מופיע לך ביד, ופשוט ככה מנסה to poke במשך, הוא מחזיק בערך שני סיבובים, אז... אז פוק את השער, וכשאברוס נכנס הוא רואה ככה, אתה ככה ננסה לדחוף משהו לתוך כל מיני מקומות בשער, ואז אברוס פשוט נכנס, גלגל דקסטרטי, ליבריות. תודה, סורי. מה עשיתי עכשיו? אתה צריך לעשות את אותו סמל של העץ, זה מפתח, ואז לתקוע אותו בפנים. אני חשבתי לדבר הבא לעשות את זה. אברוס פשוט ככה זורק את המקל על הקיסטון, הוא פשוט ככה
ופשוט בשנייה האחרונה פוגע חלק שלו בקיסטון עצמה, נופל למטה, ואז השער פשוט עושה כמו בריכה שמתמלאת על הקיר עצמו, ככה ופשוט ככה נראה כאילו הוא מכיל עכשיו בריכה מפעפעת במים ואור. מגניב, תביא עוד כאלה ואז ניכנס לבדוק. גגלוזמה. נו, אז בדיוק היצור שמגיע, שומע את שיר אומרת את זה. אני לא שם, אני הולך להביא לי קפה. בהצלחה, אם יוצא שד מימדים, אני הלכתי, תגידו לו שהכנסתי את התנות בלום. טוב, אני מניח שעכשיו מיקום חשוב, אז אני הייתי איפה. אתה היית שם, אתה היית רחוק בכלל. היית ליד הקופה. כן, הייתי פה, כל היה. אתה איפה שהוא כאן. אתה היית טוב, שחר. כן, אני יודע שאני מסקור, השאלה, איפה? אתם נמצאים למעלה איפה ששאר הקברים? רגע שנייה. אוקיי, זה עובד. אברוס, מה אתה עושה? אני אלך צעד אחד אחורה, אז כאילו זה, ו... טוב, נראה שאנחנו צריכים ללכת להודיע לחבר'ה והולך לפה כזה, טוב, אנחנו צריכים ללכת להודיע להם שמצאנו את זה. שיר, מה אתה עושה? שיר פה מסתובבת לעבור, אבל לא נראה לך שצריך לאסוף עוד כאלה ושולחת מייג'נד להרים כמה זרדים? בוא ניכנס לבפנים. נא, אנחנו בוא נקרא לחבר'ה קודם. אין סיבה, הכל בסדר. נצליח לפתוח את זה שוב. טוב, נו. אוקיי, אז פשוט אתם הולכים? כן. השיר הולכת לאיתה. די תסתכל. אוקיי, אז פשוט אתם עוזבים את השער, אתם שומעים ככה את הקול שלו של ה... ואתם עוזבים את זה, משאירים את זה מאחוריכם, ואתם מתרחקים בערך עד לכאן, אתם הולכים בהליכה יחסית איטית, ואז אתם שומעים את ה... לא, אתה יכול לראות רגע מה זה? אתה שולח חזרה פנימה? אתה שולח חזרה פנימה? כן, כאילו כן. כאילו ישבתי אותו שם פשוט שיהיה על העצים והסתכל, חייתי שהוא... אוקיי, אז הוא יושב פה על השאריות שולחן והוא שולח מלכת בחזרה כשכבר אין בריכה. אין בריכה על הקיר. אוקיי, תנק יו. אתה יכול לחזור לעצים. אוקיי, מה אתם עושים? אני רוצה לבדוק את השער השני, אברוס. איזה שער השני? יש דלת שנייה. טוב, אני כאילו רוצה להסתכל עליהם, כאילו, אני רק רוצה לבוא שנייה להודיע להם, דרך אגב, צריך דרך לפתוח את השער, ואז אני אחזור. אז אתה יכול לבדוק בינתיים, ואני אחזור עוד דקה. פסיק רבתה להתבלבל. דקה אני בא. אוקיי. החדר הזה... הדלת פשוט נפתחת. ייי. בפנים יש מה שנראה כמו יש נורה תלויה מהתקרה ויש בה להבה דולקת. אז מה שגורם לחדר להיות מואר טוב מאוד. הוא קצת תחוב, קצת חסר בו אוויר. ומרגיש לך, אבל הוא מכיל מה שנראה כמו שלוש מיטות עץ פשוטות עם מזרנים שכבר מעלים עובש ויש תיבה הפוכה בחזית של כל מיטה, כל התיבות ריקות. טוב, יש פה עוד דלת. יש פה עוד דלת. מישהו שם? דפקת על דלת? כן. אין תשובה. מה עשתה? זה מנסה לפתוח. הדלת נפתחת בלי בעיות. שנייה. ואז יואל חזר, אז כדאי גם לקפוץ אליהם חזרה. הדלת נפתחת בלי בעיות, ומה שאת רואה מעבר לה, זה פשוט עוד חלק של היער, יש פה עצים ודשא וסבכים, והכל מכוסה בקורי עכביש. זוכרים את הקטע עם... אם ראיתם את ההוביט שנכנסים לתוך היער מלא עכבישים, כזה. פשוט מלא בקורי עכביש. אז היא הולכת צהל אחורה, סוגרת את הדלת, טוב, זה לזמן אחר. וכנראה כדאי לקפוץ לאחרים, כי
יואל חזר. וככה פתחנו את השער. מעניין. Now you all know. קצת חבל שלא חיכיתם לנו, אבל בסדר. רצינו רק לבחון. לא חשבתי שאני באמת אצליח לפתוח אותו, אם אני די כנה בעצמי. טוב, מצאתי מלא מלא כבישים, רק לא ראיתי אף אחד. משפט ממש לא הגיוני. מצאתי מלא כבישים, רק לא ראיתי אף אחד. אנחנו בדרך כלל רואים את הכבישים. נראה לכם שיש פה עוד קירות שהם אשליה כמו שהיה מקודם? יכול להיות. אני רק חייב, בוא נבדוק! צ'ונג, צ'ונג, צ'ונג. כל ניגש לחדר שהשאיר מעצר הכבישים, פותח את טיפת החדר, מוציא את המגוריה, ואז אתה שומע את הקול של ריין מציג את עצמו כריינסון. ריינסון? אתה שומע בפנים כמה קליקים רחוקים. לפני שסגרת דלת. טוב, בוא ננסה להזיז את הדברים פה, נראה מה יש בצד השני. רגע, בוא נראה מה יש מאחורי השער, אני סקרן. ואני לוקח עוד מקל ואני כזה על הסימן של העץ. אתה, כולכם ככה נמדים מסתכלים על זה, פשוט ככה נותן תפיחה על האבן השפה של הקשת, ולוקח צד הצידה, ואז פשוט המים האלו פשוט ככה ופשוט בריכה מפעפעת באור בתוך השער הזה. אני תופס את פול, עושה לו פול. לא אישי, לא אישי, ובלו. גם אני כזה קלו, כנס. אתם פשוט אומרים להם, אתם פשוט אומרים להם, כנסו? רגע. אוקיי. פול. אנחנו נחזיר אותם. פול ככה, אני בוחר בך. הופ, הופ, ז'ופ, נעלם בתוך השער. וגם קלו. גם קלו כזה. קלנק, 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 קלנק. ז'ופ, נעלם בתוך השם. אני מקדם מסתכל על הלוקט. הקשר שלנו נעלם? כן, אתם לא מרגישים את המטר. לחלוט? כן. כאילו, השאלה אם אני צריך להטיל אותו מחדש, או לא. יש איזה... מה שבטוח, זה לפחות מחוץ לטווח של הקשר שלכם. טוב. ננסה להעלים אותו ולהחזיר אותו. כן. אתה מחזיר אותו? תחזיר אותו. כן. הוא מופיע לידך. הוא, שנייה, מופיע לידך. אוקיי. ריין פשוט תופס ריצה ונכנס לשער. רגע. אבל רגע, אין לו פה. אין לו מזל. סקול, חכה רגע, אני רוצה לסקול. ושיר תופסת אותו? לא, אני ראשונה. שנייה. רגע, רגע, לפני זה, לפני זה. אני צריך לעשות משהו חשוב. אני צריך שסקרול ישלוף קלף. לא, שנייה, חכה גם. זה שזה גלגול כל שם, אני לא טועה. Investigation זה היה בדרך כלל. או investigation או משהו. ככל הנראה טייבל רנדומלי. תשלוף קלף. מאיפה אני אשלוף את הקלף? יש לך חבילה שמצאתי מלמטה. עדיין לא מופיעה לנו, אתה צריך להציג אותה למטה. הצגתי. לא אצלי ולא אצלו. אוקיי, הייד, שואו. אני אעשה F5. לא רואה אותה. אוקיי. אם אתה רוצה לזרוק אותי לדף הראשי ולהציג אותה שם ולחזור, אין לי בעיה. בוא ננסה. שואו. רואים אותה עכשיו? לא. לא, אני גם עשיתי רענן לדף. אוקיי. זרוק אותנו לראשי, נשלוף אותה קלף שם ונחזור במקום לשבור אותה. אוקיי. כולם שם? אני גם לא רואה את החפיסה פה עכשיו. אוקיי, שואו, איך עכשיו? אני רואה אותה. איפה? לא, אני רואה את... אני רואה אותה בקצה. הנה, היא תקועה מחוץ למפה פשוט, נראה. זה? לא זה, תחזיר את זה חזרה למקום. זה לאחר כך. אז לא.
אוקיי, אני... נראה לי אתה צריך לעשות את זה לעצמך, את השואו, בקולקשן. לא, אתה לא... אתה לא יכול. לא, אני רק עשיתי לדוגמה פליינג קארד. כן, הנה, okay. אנחנו רואים עכשיו פליינג קארד. כן, לא, לא את הפליינג קארד. איזה אתה רוצה? לא משנה, אני אשלוף, אני צריך לברר משהו. למה אני יכול לעשות את זה? הנה, עכשיו אנחנו רואים. לא, לא את זאת, לא יודע למה אתם מסוגלים... אני יודע מה הבעיה. הבעיה שאלה מפרץ לך לחשבון ויכולה. לא, הרולינג טייבל זה לגלגל. אוקיי, עכשיו אתם רואים אותו? כן. כן. אוקיי. דרור. סבבה, תראה לנו את הקלף? אנגרס. אנחנו נגלגל 1 קוף 2 כדי לדעת איזה מהם קורה. שתיים. טוב, מכיוון שזה פשוט לא יעבוד בשביל פול, אז אתה מקבל את זה. אתה מרגיש טעון באנרגיית קרב, ואתה בטוח שפעם הבאה שתפגע, זאת תהיה הפגיעה של החיים שלך. קול. נייס. זה משעשע אותי ההבדלים בין כמה גרוע הפנלטי וכמה לא כל כך חזק הבונוס. למה לא כל כך חזק הבונוס? כי זה one critical hit. לבל 4, לבל 4 guiding bolt. כן, אבל זה one critical hit. בניגוד ל-24 שעות שאתה חוטף נזק כפול. גיידינג בולט אתה מגלגל תקיפה, פגעת קריט, מה? צד השני זה אתה מקבל נזק כפול ל-24 שעות. בסדר, 24 שעות במשחק יכול להיות קומבט אחד. ואז אני מניח, רגע, אתה לוקח את פול ופשוט רץ דרך השאר? כן. אוקיי, דרך אגב, כל זה קורה תוך כמה שניות, אז סקרול עובר דרך השאר, יחד עם פול. ושיר מנסה לעקוף אותו. לא, היא תהיה אחריך אם היא לא תצליח. אז שיר נכנס תוך השאר. מה... אתה חושב שאתם צריכים לרדוף אחריהם? מה קייר עושה? אני פשוט מקלל באביסל מסאז' ואני נכנס פנימה אחריהם ויחד איתי עוקד. מה זו ענקית? טוב טוב, ואני נכנס. עכשיו... אני עדיין מחזיק כאילו את ה... עץ הזה כדי לוודא שהוא ידע. אוקיי. אוקיי. גלגלו 18 קוף 6, אתם יוצרים דמויות חדשות. שנייה, שנייה. 21 קוף 6. גלגל 3 קוף 6. גלגל עוד 3 קוף 6. לי שבוע שעבר רצה דבר מדהים וגלגלתי 18 באחד מה3 דישי. קוף 6 for everybody. אתם מוצאים את עצמכם בהתחלה של איזשהו מסדרון קצר ובצד השני של השער, והשער ככה עדיין מבעבע קצת מאחוריכם. אני רואה אותי כאילו בפעמיים באותו מקום, למה? לא יודע. אני מחוק מאוד במפה, אבל אני רואה את עצמי פעמיים. יכול להיות שהוא לא מחק את הקודם. יכול מאוד להיות, כן. שנייה. האם אני מזהה את המקום? האם אני כאילו מסתכל, הייתי פה פעם? אני מזהה את הסטרקצ'ר איכשהו? רגע, איפה אתם פה? פה. אתה בנית את הסטרקצ'ר הזה. אני אעיף את זה. אוקיי. עכשיו. Can you shift fingers? Yes. Thank you. גול רץ מישר לתוך הקיר. ואז זו זל שלא התנגשו בו. מה אתם עושים? אני רוצה לזהות אם הייתי במקום, אם הייתי את הסטרקצ'ר, אם הייתי משהו דומה לזה מתישהו במהלך ההליכה שלי במבוך. אני חושב שהתשובה היא לא, כי אתה נכנסת אחר כך.
אוקיי. אתה לא, לא היית בחלק הזה. כן. אוקיי, טוב, בוא נלך. צועק לקיירו. עוקץ! אתה ש... קיירו שומע את, ה... את הקול שלו צועק לעוקץ. עוקץ! והוא מצביע לגבעונו. שיהיה... אתה מלוקץ שיעבור. לאו. מעבר לפינה, אתם רואים מדפים על גבי מדפים של... מדפי אבן מתפוררים. עליהם יש... סדנים וגגלות משחז וכל מיני כלי ופטישים ואיזמלים וכל מיני כלי עבודה אחרים. אני מסמן לעוקץ שיתקדם קדימה ואני אומר הולך קצת לבדוק. פה יש התפסלות לאיזשהו חדר קטן שמכיל את פחות או יותר אותו הדבר, וההמשך נראה כאילו המנהרה התמוטטה על סוף החדר ומישהו חפר דרך המנהרה. אוקיי, הוא מתגנב פנימה בזמן שאנחנו ממשיכים להתקדם. וכשאתה ממשיך אתה רואה על הרצפה אוסף סימנים מוכרים. כן. היינו כאן כבר. הייתם פה? כן, תסתכלו. אף אחד לא מסוגל לקרוא את זה דרך אגב, אבל אתם רואים סימנים מוכרים על הקיר ואתם מזהים את זה, זה מה שצל משאיר אחריו כשהוא הולך לכל מיני מקומות. אני לא זוכרת שהייתי פה. את לא. כי היית דמות אחרת לחלוטין. גם לך. אני לא זוכרת ש... רק קיירו זוכר. רק קיירו, כן. זה קיירו היה חשבון. הפורטל מסוגל? או לא? נכון. כן, אחרי שאתם הולכים ממנו, אחרי כמה שניות, זה ככה... נעלם. זה בסדר, שיר לקחה ארבעה זרדים לפני עם מייג' הן. טוב, בואו נחזור, אין כאן משהו מעניין וכבר היינו כאן. בואו נחזור לפה. רגע, זו דרך למעלה? קיירו, או למטה? זה דרך למעלה. אז אני רוצה שנייה לקנות משהו, בוא נעלה שנייה למעלה מהר. עכשיו את רוצה לעשות יום קניות? כן. מה את רוצה לקנות? אני רוצה לקנות מטאטא שאפשר לשבת עליו ולעוף. את רוצה להיות מכשפה? מה אתה מטאטא? כן. You wanna be a witch. רגע, רגע, אנחנו כביכול בקומה הראשונה או שנייה משהו כזה, לא? טוב, בסדר. טוב, ייי, אז תביא את הדרך, קיירו. אברוס נשאר מאחור? אנחנו עולים להעיר, נמשום אוויר. כן, אנחנו ממש עולים להעיר, וואו, אוקיי. רגע, זו הליכה ארוכה, לא? זאת הליכה מסוימת. אתה זוכר את הדרך? אתה יודע. אני מנסה להיזכר. אוקיי, אתה יודע, אתה יודע שהסימנים שצל משאיר זה לכיוון שאליו אתם הולכים. זהו, בגלל זה אני הולך לכיוון השני. ואגב, איכשהו הגעת כאן. הגעתי בחזרה ל... כי אתם קופצים יותר מדי ואז עוברים דרך קירות. כן. זה מה שקורה כשהם מסמנים שתי דמויות ומתקדמים איתן מהר. כן, כן. אבל היה הגדולה שזה שדירק זוכר, לא שיר, אז... לאיפה עכשיו? לא יודע, קיירו האחרון. קיירו, אתה צריך להזיז את זה. חכו רגע. אני רוצה לבדוק משהו. אברוס, חזרה אלינו. משם קיירו. אברוס, אתה איתנו? אתה חכה לקיירו. אוקיי, אוקיי. שריין, אה? שרין? שרין. זה שרין, אתה לא שפגשת את שרין אף פעם? I never met שרין. טוב, זה קצת מעצבן, אני פשוט אזיז רק את הדמות שלי ואת הדמות שלו קצת אפשר אולי להעלים אותו או משהו, כי אם אני מזיז שתי דמויות זה דפק לגמרי. אין לי מושג איך אתה עושה את זה, לי לא היית התבסתי אף פעם. פשוט תשתמש בחצים. הוא קוסם, הוא קוסם. אני משתמש בחצים, העניין הוא כשאני מסמן שתי דמויות, גם אותי וגם את עוקץ, אז אני מתחיל לעבור דרך קירות. שנייה. כשסקרול מגיע... חכו רגע, עצרו רגע כולכם. סקול עובר דרך הפינה ואתה מגיע אל הגובלין בזאר. אתה רואה פשוט ככה המון גובלינים מסתובבים, דוכני מכירה שונים וכאלו ואחרים, ושני גובלינים יחסית חמושים, כל השאר יחסית רגועים יותר, אבל אלו מוכנים למשמר. ככה מסתכלים עליך כשאתה מגיע. מי אתה? אני שרין,
אני לוקח דף נייר, מסמן רונה שסמל ומראה להם. זה הסמל שראיתי של הזנתר עם העיגול עם העיניים. אז כולם, שולפים את החרבה שלך, מכוונים אותו לכיוונך, אתה עובד בשביל זנתר? גלגל דספשן. אני עורב, הורים עבדו למעלה אצלו בזה, אז למה לא? רגע, מי ראה לאיפה סקרול הלך? אני לא ראיתי. וגלגל אינטימידיישן. Nobody knows. אני אשתמש באספיריישן שלי לזה. באמת? כן, באמת. הם נעמדים פה וחוסמים לך את הדרך, ופשוט ככה אומרים, אנשים שיודעים שהזנתר לא מקובלים פה, מה אחרים עושים בזמן הזה? אנחנו מחפשים את הדרך, כן, אני מחפש... אני בדיוק מחפש... קיירו, מה הדרך? אוקיי, קיירו יודע שצל מצייר את הכיוונים שאליו אתם הולכים. כן. אז תלך לכיוון ההפוך. החץ הפוך. אם החץ מראה ימינה, תפנה שמאלה. אם החץ מראה למטה... אבל השאלה היא לאיפה אתה הלכת. מצאתי את האידיוט. הלכתם לאן שאמרתם שאתם רוצים ללכת, ואתם רואים ככה כשאתם מגיעים, סקרול מחזיק איזשהו נייר כלשהו מול הגובלינים, והם ככה מנפפים את החרבות שלו מולם ומנסים להפחיד אותו שילך. שיש אותם באנדר קומון, מה אתם עושים? ואני אומר להם, זה אנחנו, תרגעו, תניחו את הנשק. גלגל פרסוויישן. אני לוקח בינתיים את הדף, מגלגל אותו לכדור וזורק אותו על אחד הגובלין. בזמן שאחד הגובלין ככה צועק, הם גם מדברים בשפה שלהם! ועכשיו כולם ככה מאוד מבולבלים, כי אחד אומר כן זנתר, שני אומר לא זנתר. אנחנו לא עובדים אצל זנתר? אני לוקח... מה אתה מדבר? לוקח את הנייר שאני מראה להם, כשאני עושה ככה, לוקח את הכדור, אז הוא עושה פוינג, וזורק את הנייר עליו. אה! אנחנו לא יודעים בשביל זמן אותך, מה? הוא התכוון זנתרים, הוא לא יודע לדבר. לא זנת. זנתרים? זנתרים. מה זה זנתרים? זה קבוצה של ארגון שעוזר לזולת, ובסך הכל מנסה לכוון את העולם למקום טוב. לא, לא. כן הוא כן, אבל לא. לא, רשמית הם ארגון סוחרים. אתם מאוד מבלבלים. מה אתם רוצים? אני מתקדם, שיר, תני לי להתנהל עם זה, בבקשה, אני מכיר אותם. בכל מקרה, אנחנו רוצים לקנות אצלכם כמה דברים, אם אתם מעוניינים לקבל את הכסף שלנו. אוקיי, אנחנו שמים עין עליכם. בסדר גמור, אני אשם עין על עצמי גם. אני רוצה לראות את העין שאתם מניחים עליי לפני שאתם שמים אותה. אני מצאתי עין ענקית רקובה למטה והיא הייתה מאוד מסריחה. אני מתקדם קדימה ואני אומר תתעלמומים. באמת מצאתי עין ענקית רקובה. שיר, לא כולם צריכים לדעת את זה. אבל היא הייתה מגניבה והיא הייתה כבדה מדי. כמו שאמרתי, אתם רואים משהו שנראה כמו בזאר, כמו איזשהו יריד, איזשהו שוק, רק הוא מלא בגובלינים. אני בספק שיהיה להם את מה שאת מחפשת, אגב, אבל תחפשי, זה המכולת הקרובה. בדרך פה, שני השומרים פשוט ככה עוצרים אותך ואומרים, יקה גדול לא מקבל ביקורים עכשיו. אני עדיין רואה את הגופות. רגע, מי זה יקה גדול? לא הרגתם אותו. אני מתקדם לשיר. הוא קנפתם את הכתר. ואני אומר, שיר, את רצית ללכת לכאן לקנות מטטה. קונה את המטטה שאנחנו זזים. יש לכם פה מטטה שאף? יש דבר כזה מטטה שאף? סקרול תופס את המטטה, זורק אותו. היי!
יש הכל, אם חושבים על זה מספיק טוב ויוצרים את זה. רק צריך הרבה מאוד קוסמים. טוב, אין כאן שום דבר שצריך, אז בואו נחזור. אני חושב שיש כבר... אין לכם 50 קוסמים שמכינים דברים? אנחנו מסתכלים אחד על השני. בליר קורא הרבה ספרים, לא? ואז השני אומר, לא, הוא סתם מסתכל על התמונות, אז אתם צריכים לריב אחד והשני מה זה אומר לקרוא ספרים. טוב, הם לא מכירים קוסמים כמו שיש למלכה, הם כנראה לא חזקים. בוא נלך מפה. מה הדרך? כן, יאללה. אוקיי, חבר'ה, מה הדרך לקוסמים? בואו נחזור לאיפה שהיינו. למעלה, למעלה. אתם רצינו ללכת למעלה? לעיר. אתם נורא מבלבלים. שיר פונה לגובלין הזה. תגיד לי, חמוד, אתה יודע איך אני מגיע למעלה? הוא פשוט מצביע לכיוון הזה. איזה כיוון? תודה לך, ומביאה לו טפיחה על הראש. תודה לך, חמוד. ביי ביי. אני מביא לו מטבע כסף. Thank you for your service. אז אתם ממשיכים לשם. רגע, לא, דמת דרך הקיר שוב. תפסיקו להיכנס בקירות. לא, בעיקרון זה יכול לקרות אם אתה מזיז שתי דמויות בו זמנית ואז המשחק מנסה אוטומטית לעשות סנאפ, הוא עושה סנאפ בין ליירים שונים. ואז הוא נכנס לך לתוך הקיר. רגע, קיירו. דרך למעלה? אתה מוצא איזשהו מסדרון, מוצא איזשהו חדר ביניים כזה בין מסדרונות שמתפצלים. בחדר יש יש מה שנראה כמו קערה גדולה. לא, סליחה. יש deep stone basin ויש שם מין ידית כזאת לשאיבת מים. אוקיי. אני שולח את טוקט שיתחץ על הידית הזאת. גרגל אחד תקופה או פלוס אחד. אוקיי. כמה מים הוצאת או כמה נזק חטפת? שתי אפשרויות הן הגיוניות. גרין פליים! זה כמה יסודני ענק עוזמים. הוא פשוט ככה, הוא דוחף, פשוט ככה מתיישב על הידית, שפשוט ככה מוריד אותה כלפי מטה, ועם כזה פרץ של מים ממלא את ה... מיכל הזה כמעט לגמרי, ולאט לאט מתחיל להתנקז דרך החור במרכז. יש להם מסלע מודרנית? כאן? לא, יש להם ביוב ומקור מים. מעניין. בכל מקרה, אני שנייה אלך לקרוא לחבורת דבילים שאני מתעובב איתם. רגע, חיירו רוצה להביא אותנו לביוב. תודה נגבון, אז יש את עוקב. זה הכל. אהן, תן לי את הלינק שלי. מה לעשות? הלינק של הטוויץ'. את הלינק של טוויץ'? שיר, שמאל. כן. בואו רגע, יש כאן משהו מעניין שמצאתי. מה כבר מצאת, ידידי? יש כאן חדר שעדיין לא יצא לנו להתקל לי ולקבוצה הקודמת שהייתי איתם. עכשיו, זו ידית שאוהבת מים. ועדיין לא צריך לבדוק את החדרים האחרים כאן. אוקיי. יכול להיות שיש כאן משהו מעניין. לא אמרתם שבדקתם את הקומה הזו? מצאתי חדר אוכל! אוקיי, עצור. החדר הזה שמצפונכם נראה כמו איזושהי מעבדה. כי יש פה פשוט שולחנות מלאים בכל מיני ניסויים ישנים. יש אח. מלוכלך ורק וקר, על השולחנות יש כל מיני ציוד אלכימי, מבחנות, צינורות, כל מיני חומרים מפוזרים, והכל הכל נראה כמו שאימא שלך מתלוננת על זה שלא סתם את החדר, כאילו נפלה פה פצצה אטומית. אוקיי, איפה הם? למטה. אוקיי, אז אני כאילו בא... יש לי ממש צעקה, מצאתי את חדר האוכל. סקרול לא מתלונן, לא מסתרף. לא מחכה שיבוא בשביל לעלות למעלה לי. בחדר הזה
אכן נראה כמו חדר אוכל או כמו מטבח. יש פה מקומות להכין אוכל, יש פה תנור, אח, יש פה מקום לשטוף ידיים. על האח יש מה שנראה כמו איזשהו סיר סגור, וכלים מפוזרים פה בכל, בכל מקום. יש כאן משהו מעניין בחדר הזה? אני בודק מגירות וכאלה. גלגל אינבסטיגיישן. שיר שולחת מייג'נד לפתוח את הסיר. אתם מתעסקים עם גובלינים, קחי האדון. גלגלו יוזמה. או, שיט. השאלה אם זה אינבסטיגיישן או הסיר? זה השאלה החשובה. בואו נעבור לקומבט. אני מרגיש כאילו קאיו יתחיל ראשון. לא יודע, אני חושב שיש לכם סיכוי דווקא. האנימייטד סיר יקבל יזמה יותר גבוהה. אני... או זה... למה אתה יכול לך את השם של המעצבנים האלה? וואו. עוד פעם היצורים האלה? דופליקר, איך קוראים להם? שנייה. אנימייטד קריט... לא, אלה שמתחזים לחפצים. לא, זה לא, זה תקרא משהו מפרגן. שמישהו יטיל מסאג' לסקרול, כי אין לכם הילר, כי הוא נשאר במדרגות. אין לנו מי שיעשה מסאג'. כן, אילו לא רק היה לנו הילר. אין לנו מישהו שיעשה תמורוג'י כדי לקרוא לסקול? אם רק היה לנו עוד קלריק נוסף שיכול לקרוא לקלריק. אתם שוכחים שאפשר לצעוק לו ושמיינר אילוז'ן יכול לייצר קולות? יכול להיות. או שאתם יכולים להפעיל את המטבע ואז המטבע יעשה מטיק מאוס שיש אותו מג'י ואז... לא, זה מפעיל את המטבע. כן, מטבע אמור לצעוק, כן, מטבע אמור לצעוק עכשיו. ערן בשטק. סליחה? קיירו מחטץ במגירות, פותח פה די ריק, עובש, איזשהו ביסקוויט יבש, סכין חלוד, ואז אנחנו רואים ככה, אנחנו עושים ככה קאט על שיר, שפשוט ככה מטיילת את היד המגיד שהולכת ככה, אנחנו עוקבים אחריה לכיוון הסיר, פותחת הסיר, ברגע שפותחת קצת, הסיר, המכסה מתפוצץ, וגוש סגול חצי שקוף בוקע החוצה, וקיירו מגיב לזה ראשון, כי קיירו לא מופתע מזה. אוקיי, רואים את זה ככה, הוא מרימה את זה, ואז אנחנו רואים, כותבים לך את קיירו בזווית עין כזה, או שיט, ופוף, זה יוצא החוצה. כמו מה זה נראה, אמרת? גוש סגול? איזושהי דמות סגולה, שקופה. יופי. אוקיי, עדיין רייף, רייף פוקליפס זה משהו רלוונטי בחמש? שרק השייד קופוליפס נשאר? וואט? אלם? טוב, נקסט. טוב, הולד מונסטר. אוקיי, הולד מונסטר. וויזדום סייב. נכשל, פשוט ככה, אתה רואה את זה פשוט ככה כמו פולטרגה כזה. חבר'ה, אני חושב שיש כאן משהו. We can see that. This spell has, guys, this spell has no effect on. I'm dead. אוקיי. אז לא, זה לא עובד עליו. Sorry. זה לא עובד עליו, פשוט ככה. רגע, זה לא עובד עליו. איפה רשום? This spell has no effect on undead. אוקיי, אז שנייה, הייתי יודע את זה, לא? כן, קיירו אמור לדעת את זה, אנחנו נסלח לך על זה. אוקיי, מעולה. אז בפום זה... אלדריץ' בלאסט. כנראה, כן, אני פשוט אעביר... כן, אני פשוט אעביר את ההקס אליו. ושני אלדריץ' בלאסט, אני אגיד לכולם, צאו מכאן. יאללה, פרוק עליו. שני אלדריץ' בלאסט עם הק.
האקס אגב הוא, יש לו דיסאדוונטג' בדיקות כוח, טריין. אוקיי. אז יאללה. שבסט ראשון ושני. נייס. ואני מתרחק. אוקיי, אז הוא חוטף עם ההקס 16 נזק ואנחנו רואים קצת קרו צ'ום צ'ום והרוח פשוט ככה עוברת דרך שיר פשוט ככה זה התור שלי ו... נהיה ובתורה פשוט ככה אתם רואים אותה פשוט מרימה את הידיים שלה וחפצים שונים מכל המטבח הזה פשוט קמים, מתחילים לרחף ונראים מאוד עוינים. שאלה, בשלב הזה גם יש מוזיקה כזה? לא, יש את המוזיקה הזאת. ואז הרוח פשוט ככה קופצת על שיר ככה עם ידיים לנסות לדחוף אותה לתוך לתוך הצוואר שלה. לייף טריין. לא. אוקיי, אז לא. שיר, רצית פליין ברום, נאט פליין סורד. כמה קשה להבין, יש הבדל ביניהם. לא, אבל החרבות לא סופרייז. איזשהו סיר רץ לכיוון אברוס. 18 תוהית. כן. וחוטף לך 3 בלאג'נינג. ואז עוד איזה, פטיש ניצל גם רודף אחריך. 6. 6 אמור לפגוע. 6 לא יפגע בי. אני צוחק. אוקיי. ואז עוד 2 כלי מטבח אחרים מסתערים על שיר. או, קריטי. אוקיי, אמרנו קריטי, אז זה 12. זה יותר מ-9. אז 12 נזק, וגלגל קונסטיטושן סייב. אני מאוד מאוד לא אוהב את זה שקריטי אי אפשר לחסום. אני יכול לחסום, אבל... אם הוא שם, כן. אני לא שם. איפה שמתי את זה? תגיד לי שזה אלמנטל דמג' בטבלה שלכם צריך להיות טבלת לינגרינג אינג'ריז אז רול את כן כן אני עושה רול פשוט ככה איזשהו כנראה איזשהו סכין חלוד פשוט ככה מרביץ לך במצח פשוט לך עושה חתך יפה ככה טוב, אז שיר נהייתה מאוד מאוד מפחידה כן וואו, ואנחנו לא יכולים לרפות את שיר עד הרבה זמן או שתלכו לכהן, תשמעו לכהן נראה לי שווה לשלם לכהן עוד סיבה ללכת לעיר דווקא שיר נראה לי אוהבת את זה שנראית ככה קיירו קיירו, יש... אוקיי, אני אמרתי להם לצאת משם, הם לא מקשיבים לי כאילו שיר לפחות לא מקשיבה, בן שאלה ספל מג'יק יעבוד על המג'יק סורד הזה? יבדוק זה מה שאני אעשה? יאללה, אני עושה דיספל מג'יק על החרב שכאן, שמולי מה הדיס שלך אמרנו? 12? 18? זה... ספל מג'יק ברמש והדיסי שלי זה 18 אתה מתרכז, תאר לעצמי, איך נראה דיספל מג'יק שלך? אני לוחש כמה מילים באביסל ועם התנועה ככה של היד אני מסיר אותו כאילו פשוט לוקח את הקסם ממנו, הקסם ממנו נשאב ליד ואני עושה ככה ומזיז את היד
אז אנחנו רואים ככה את הפטיש שניצל מגיע להתקלות עוד פעם באוברס, ואז ככה פשוט ככה תחיל לראות באוויר, פשוט ככה אתה רואה את כל הצבע נשאב ממנו, ופשוט ככה קלנק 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 נופל לרצפה. עוד משהו? ואני מתחצת אחורה, ואוקץ רוצה... תגיד, ready action למג'יקל אייטם שיורן קסם, לא מבזבז את הקסם אם אני לא משתמש, נכון? מה זאת אומרת? לא, זה להטיל לחש כמו כל דבר. זה אומר ש... להטיל לחש. אוקיי, אבל... היתרון שזה לא שובר בלתי נראות של אים, אבל... אוקיי, אבל אתה אומר שאם אני עושה ready action אז זה עדיין מבזבז סלוט למטה גרם אם אני לא הטלתי? לא, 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 לא. איך שהמטה עובד, איך שהמטה עובד, you use an action to spend the charge to cast fireball. עדיין מטיל לחש. זה לא נחשב להטיל לחש, זה לא נחשב כ-casting a spell action, ולכן זה לא תקף לפי החוקים של casting a spell, אבל אם זה דורש, אם זה לחש דורש concentration למשל, אז הוא דורש concentration. אבל זה לא casting a spell כמו ש-casting a spell זה. אוקיי, אז אני יכול, אז הוא יכול לעשות רדי אקשן לפיירבול אם כולם עוזבים את החדר, ואם הם לא עוזבים אז זה פשוט לא מתבזבז. כן. מעולה, אז זה מה שהוא עושה. אתה אומר ל... אתה אומר ל... מה אתה אומר לאוקס בדיוק? אני אומר לו, תראה פיירבול לחדר הזה, כמה שיותר, אם שיר תצא ממנו, תצא מהרדיו. אוקיי. ואני אומר את זה במחשבה, אז אפשר לעשות את זה מאוד מהר. כן, כן. טוב, אז תור שיר. נחש, מי חוטף שתי קרניים של אלדריץ' בלאסט מטווח אפס? ושיר אומרת לו, לא עושים דבר כזה לבחורה. וואו, וואו. גם כזה צ'ום צ'ום, והרוח פשוט ככה כוח, ומתפזרת ונעלמת. וכל הכלים האלה פשוט נופלים לרצפה. טוב, אחרי שלמדנו שצריך להרוג מטיל לחשים בשביל למחוץ את הלחש, מי רוצה עוד להטיל דיספל על... אה, שיר, מה קרה לך הפרצוף? מה קרה לי לפרצוף? כלום! מה קרה לי לפרצוף? כלום! אבל הוא הולך משם. את רוצה דיספל מג'יק, אה? זה הרי, כן. כמה דברים קסומים. רגע, רגע, אני רק רוצה שגם יהיה ברור, שיר עומד לדלת. כן, כן, שיר בא לפתוח את הדלת אחרי שהיא... שנייה, מה רצית להגיד? יול? בזמן שהם מתעסקים עם זה, אני עושה אנדנטיפיי לחרב. לחרב, אוקיי. תוך עשר דקות אתה מבין, היא לא קסומה, אבל היא מצופה כסף. It's a silvered short sword. Silver short sword, yes. Oh, I can use short sword. And it's a silver one, so it could be useful against certain creatures. It's tiny! זה כנראה יהיה הכי הרבה לבלייטסינגר שלה, איזה כנראה. Tiny! שיר פותחת את הדלת. סליחה, לפני זה, לפני ששיר פותחת הדלת, היא רואה שהדלת כתוב בבירור, החדר של קלבש לא להפריע אלא אם כן השם שלכם הוא הלסטר. ואז היא פותחת דלת. ערן יוצרת חג שם עם פרזדיטיישן, כותבת עליו הלסטר ומתקינה על השריון מקדימה. בפנים את רואה מיטה עם, עם השם, על הצד הצפוני של החדר, יש לה ברגליה למרגלתיה תיבה מעץ, ויש שולחן בפינה הדרום-מזרחית, עליו יש כל מיני ספרים ערומים עליו, ובמרכז החדר יש שטיח. אני אומר שיר, שיר חכי רגע. אבל אפשר מאוד לראות שעל השטיח יש כל מיני סמלים ארקניים והכל ככה בצורת מעגל יפה, ואלון אני לא רואה אותך. שיר אומרת, אני יודעת איך מגלים דברים שמתחבאים. היא מטילה טול דה דד על הקופסה. כלום לא קורה. טוב, עכשיו נטיל על שאר החפצים. אוקיי, חכי רגע, שיר. שיר, חכי רגע.
אני מסתכל מסביב ואני מנסה לראות אם יש מלכודות באזור. אבל סיר התפוצץ עליי, קיירו. אני מבין את זה, בגלל זה צריך לבדוק אם יש מלכודות. רגע. בגלל זה אני בודקת אם הקופסה חיה או לא. סבבה, אל תבדק אם החפצים חיים, אני אבדוק אם יש מלכודות, בסדר? שיר עכשיו נראית כמו טו פייס? כאילו חצי בסדר, חצי שרוף בגורם? לא, יש לה פשוט כזה, יש לה פשוט כזה צלקת, אתה יודע, כמו לפורד, פשוט ככה צלקת כזאת על הגבה. צלקת מסיר, ערן? ערן, זה לא צלקת שעשה סיר? לא, זה צלקת שעשה סכין חלוד, שפשוט ככה חתך אותך. טוב, בכל מקרה, אחרי זה תראו לי מה יש לי על הפרצוף, בינתיים שיר מטילה על כל חפץ שהיא רואה שהוא לא עץ או משהו קטן, אתה רואה את זה? שיר נראית כמו הנזירה האישה שלך מאחורי סרסי בגיים אוף תרונס, כזה ככה. אוקיי, ואני מסתובב בינתיים בחדר ומחפש מלכודות. גלגל אינבסטיגיישן. אני גלגל אינבסטיגיישן. אינבסטיגייט. I will. שיר תצעק, קרול, אברו, ספרים! שנייה, אני רוצה לבדוק משהו. ספרים? כן. ואברו, רץ פנימה באטרף. איפה? חכה. רגע, שנייה. Move you in basel. אני כל כך רואה את זה. אברוס נכנס דורך על החוט האדום הקטן הזה שתספסו השניים הקודמים. קלינג. קלינג. כל מגיע. טוב, פה אפשר לעשות. טוב, אין שום מידע על זה, אז דווקא נראה לי שזה מספיק טוב. אתה מזהה שמשהו לא בסדר עם התיבה. אני אומר, יש שם איזשהו מנגנון, מנעול מחוכם יותר ממה שאתה רגיל אליו בדרך כלל, ואתה רואה שהוא קשור לכמה דברים אחרים שאתה לא מזהה בדיוק. אני אומר, הקופסה ממולכדת. אתה די בטוח שאם תעשו משהו לא בסדר לקופסה, לתיבה, אז משהו רע יקרה. הבנתי, אוקיי. אוקיי, תקשיב, אברוס, קח את הספרים. תוציא אותה מהחדר הזה, שיר תצאי מהחדר, אני אנסה לנטרל את המלכודת. אתם רואים את אברוס בא לתופס ספר, לורק אותו לתוך ה-bag of holding, פשש. אוקיי, תצאו. אתה בא מנופף את זה, ואז משחד. רגע, קיירו. הדבר הבלתי נראה שלך, אתה לא יכול, למה שהוא לא יעשה את זה? רגע, לא צריך, אני יכול לשלוח את הסרבט, נקריב אותו, הוא פחות יקר. רגע, אתה יכול להראות את מה שבקופסה? אתם רוצים, רק היה לנו מישהו שיודע לפתוח קופסאות, אבל אין לי... אוקיי, בסדר, אני... אוקיי, בסדר, אני אתן לאוקף לפתוח את זה, אבל חכו, בואו נצא. אני נותן לו את הכלי פתיחה שלי, אני יוצא החוצה, ואז אני מצלט עליו ככה, ומשתמש בעצם בידיים שלו בשביל לפתוח את ה... קודם כל לפרוץ את המלכודת. הוא עושה דק סייב עם הנתונים שלו. כאילו, לנטל את המלכודת. הוא יעשה דק סייב עם הנתונים שלו. אם הוא לא יצליח לנטל את המלכודת. אבל שחר משתלט... לא, סליחה, התכוונתי דקסטריטי צ'ק עם סיב סטולס. אין לו פרופישנסי, אז הוא פשוט עושה דקסטריטי צ'ק עם התכונות שלו. אבל אם אני משתלט עליו... אתה לא משתלט עליו, אתה רואה דרכו. לא, אבל הוא לא יכול להזיז את הגוף שלו? לא, זה לא פאפט מאסטר, זה see through your eyes. הבנתי. מה? אז בוא, אז אני אעשה את זה. מה שאתם רואים זה את התמונה דיפ וואטר מלמעלה, את כל העיר נפרסת, ואז פתאום... גול של אש. לא, זה יותר כזה, רואים ככה את ווטר דיפ, ואז כזה איזשהו ענן אש כזה, פוף. אבל אתם כן כמה קומות מתחת לאדמה, אתם איזה 300 פיט מתחת לאדמה, לפחות. אני שולח רגע את אוקט סקרל לסקרול, נראה אם הוא מוצא אותו שקרה לו, שיביא לי גיידנס. תרגיש חופשי לקצר תהליכים. טוב. אין בעיה, סקרול באמצע הטקס, עושה את הטקס כי לקח להם פחות מ-10 דקות, כי אני עדיין 10 דקות.
גיידנס, זה לא יעבור, צריך להיות שם ולגעת בטיירו. לא, אני אסביר לך בצורה יותר פשוטה. להטיל לחש שלוקח יותר מ-Action דורש קונצנטריישן, גיידנס דורש קונצנטריישן. אתה יכול אחד מהם. יאללה, אוקיי, אז יש לי גיידנס על אנחנו כאן. אני מגיע כי אני צריך להיות שם. ערן, אתה יכול לשגר אותו אלינו? הוא מגיע בכוחות עצמו. לא? בדרך אגב, להטיל לחש הוא ריטואל והכל רק לוקח לך אקשן. אתה עדיין יכול לזוז, להשתמש בבונוס אקשן חופשי, רק אקשן כל תור נאכל לך וקונצנטריישן. דרך אגב, כן, משהו עם הספרים שאני קורא? מה? הספרים, משהו אני כאילו עושה תוך כדי, כאילו ככה. אתה מחכה בחוץ ככה, יושב על אחד המדפים שלך פותח? כן. ספר ריק. כן, בוא נסתכל בינתיים. ספר ריק. אתה עובר אחד אחד, כל הספרים ריקים, אבל ממה שאתה מרגיש הם ספרים באיכות טובה, זאת אומרת, הם יכולים לשמש מחברת לא רעה. תרשום, you have 20 old books מחדר 2D, בקומה 2. סקול עוצר, נעמד, מסתכל עליך תוך כדי שהוא הולך, לוקח עד במחברת שלו, ארקיין סייט, דוחף לו את זה לפרצוף. כן, זהו, אני יודע, אני פשוט מתוהה אם אנחנו נצטרך את הכסף, אבל כאילו, התכנון שלי זה לעשות על זה דיספל. כל מה שאני צריך. אם אנחנו עולים למעלה, יהיה לנו את הזמן. השאלה היא מספיק או לא. אוקיי. אני מרביץ לעוקץ גיידנס. קוירו. לא עוקץ, קוירו. אני אלך בסוף. אוקיי, בום גיידנס אליך. אוקיי, יאללה, אני הולך ומנסה לנטרל את המלכוד. אוקיי, יאללה. דקסט. סיבסטולס? כן, טיבסטולס. אוקיי, יאללה. 2D, נכון? אני רק רוצה לפדל. מה? חדר 2D? וואו! כן, חדר 2D. סטייל גיידנס באופן עקרוני לא אמור להיות קריטי נראה לי בצ'קס, אבל... אין קריטי בצ'קס. 10. אוף, איזה גלגול. אתה מתחיל להתעסק עם המנעול, פותח לכאן, היה שלך מחליקה לשנייה, טמבלר שאמור לדחוף חזרה למעלה, נופל למטה, אתה חורק משהו, מסוים משהו לא כמו שצריך, אתה שומע ולפי שאתה מצליח לסיים את המחשבה של או שיט, פשוט פיצוץ חשמל בפרצוף שלך. אתה חוטף 16 lightning damage. 16 lightning, אוקיי, אז 13 temporary hit points הלכו לי ועוד 3. אני מתחיל לקלל באביצל. ואתה כאן נופל לך על הרצפה כזה. רגע, השריון שלו שהוא קסום ונזק קור לא מחזיר לארגז כאילו כבר? אין לי? איזה שריון? לא, זה לא armor of agate, שהוא temporary hit points שאני מקבל כשאני הורג מישהו, במקרה זה עכבר. לא סתם הוא רצח עכברים. אני רוצה אותם גם בשביל האקס וגם בשביל הטמפורי. אוקיי, אני מקלל, אני מנקה את עצמי. כן, כולכם שומעים בחוץ את הקליק, צ'ינק, אני נכנס אחרי זה. זה לא הלך משהו. אני מסתכל על אתה חושב? כן, אני חושב שזה לא הלך לך. אתה גאון. אמרו לך את הפעם העברות. אני נותן לקיירו יד לעזור לו לקום. האמת שפשוט היינו יכולים לעשות אולי דיס... לא נורא. הקס, כן. טוב, בוא נזרוק. דיספל מג'יק יעבוד על מלכוד עצומה? תנסה. תלוי במלכוד, אתה שומר ריכוז. אוקיי, אני אנסה את זה עוד פעם, חכו רגע אחד. רגע, שנייה, אוקיי. בזמן שהוא עובד אני אעשה דיספל מג'יק על המלכוד.
אני רוצה לעשות דיטקט מג'יק תוך כדי. בזמן הזה שיר נשכבת על השולחן ונחה. רגע, אתם קודם עושים דיטקט מג'יק או קודם דיספל מג'יק או קודם פותחים תיבה? לא, הם עושים את זה במקביל. כן, אני מתחיל את הטקס. אוקיי, אם אתה מתחיל לטקס, אם אתה מתחיל טקס, אז אם הם יתחילו באותו זמן, הם יסיימו תוך כמה שניות. בסדר. ואני, אני אומר, אני פשוט מחכה שסקרול יתקרול, הכל יוצא מהחדר, אני רוצה לנסות שוב. שנייה, מה אמרת? ארקן בלס שהוא חטף, הוא קוני, ליין, קונוס... פשוט התפוצץ בפרצוף של מי ש... של... של מי שעומד מול הטבע. ביי. יואל, דיספל מג'יק זה 120 פיט טווח. I will dispel magic תוך כדי שהוא מנסה לפרוץ. אתה רוצה לגלגל יוזמה מי עושה את זה קודם? איך אתם רוצים לעשות את זה? טוב, אני אגלגל יוזמה, אני... או שאתם רוצים להחליט מי עושה את זה קודם? אני עושה ready action, אם הוא אומר שיט, אז אני עושה את זה. זה לא מספיק מהיר. אתה צריך קאונטר ספל בשביל זה. יש לי קאונטר ספל. אבל אנחנו לא רואים יצור. וחוץ מזה, אתם צריכים לדעת שזה עובד רק כשמישהו מטיל לחש. נכון. וחפצים קסומים, אלא אם כן צוין אחרת, אין להם קומפוננט להטלת הלחש. אז אם זה חפץ שמטיל את זה, אתה גם לא תראה שהוא מטיל ולא תוכל לעשות את זה בספל. קאונטר ספל. טוב. אוקיי, אז קודם כל, קח גיידנס נוסף. ותעשה פשוט דיספל, מה אכפת לך? אני פשוט מסתכל לך, אומר, גיידנס שלך לא עזר לי בפעם האחרונה. פאק יור גאד, פאק יור גאד, פאק יור גאד, פאק יור גאד. יואל, אתה יכול לומר לו, אני עושה גיידנס ולעשות דיספל. סליחה, לא הייתי אמור להגיד דברים כאלה, אבל בסדר, בוא נמשיך. יואל. כן, כן, שמעתי אותך בפעם הראשונה. אבל יואל, אתה יכול לעשות את זה. לא, אבל השאלה כמה סקרול יעשה טריקרי או לא? סקרול הוא לא טריקרי, לא יפגע במישהו בכוונה תחילה מישהו שפצע, כי זה מצחיק. סקרול הוא למען אמת מאוד תמים. כן. בשביל להציל מישהו אבל. סקרול הוא לא נסטי, זה הנקודה. אבל אני חושב שזה יפיל אותו לפי. אוקיי, יאללה. אתה מבין למה אני חושב שאני אקח להם כמה דקות ואני רגע, רגע. סקרול עושה גיידנס או עושה דיספל או משהו? עושה גיידנס על קיימו. אוקיי. נפגש עם כל מיני מנעולים מתוחכמים בדיפ ווטרס. אני יכול לעזור לו? איך, מה הקשר? איך אתה, איך זה, איך יש את זה? ישבתי בתוך ה... נו... אבל זאת שיצאה מנעולים. זאת שיצ... יצרת המנעולים בחייף. שבוע. שבוע זה היה? שבוע ינשו. היה בצורת הכביש. הרגע, נסתכל עליה למתי יבוא מישהו לקבל את המפתח. כן, זו. גלגל אינטליג'נס. לא, אינטליג'נס. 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 סטרייט אינטליג'נס. כן, סתם אינטליג'נס, אוקיי. בסדר. זה אותו דבר, כנראה. לא, שניהם היו אותו מספר בקובייה, זה משעשע. זה אותו דבר, סייב שלך? לא, כן. כן, הוא קלריק. קלריק זה וויזדום וקריזמה, אוקיי. יש לך 16... יש לך לקסטון, אוקיי. אתה זוכר מספיק בשביל לתת ל... לקיירו כמה אזהרות, קיירו יכול לגלגל בפלוס אחד. אוקיי, מגניב. אז פלוס אחד ועם הגיידנס. למרות שכשהוא אומר לי, אני אומר, אני יודע איך לפרוץ מנעולים, היד שחליקה פעם קודמת. ואני... כל נראה נעלם, הוא קם ויודח. אין, זה בבירור מנעול חכם. never mind. או,
הפעם... לא, תוסיף את ה-D4, בינתיים זה 27. 28. זה נראה לי 27? 28. אז המנעול הפעם... אתה מבין מה עשית לא נכון, אתה עושה נכנס שוב, פותח את זה תוך כמה שניות. עכשיו... אני פותח את ה... עכשיו מגיע הקטע המצחיק. אתה רואה ככה, אני רואה ככה את קארון ככה מתעסק לפנים, לאט לאט, מזיע ככה, הגלי זיעה ככה, קלינק! ואז אני מסתכל פנימה, התיבה ריקה, חוץ מזה שיש שם פתק אחד מקופל. מה כתוב בפתק? אתה ככה מסתכל על זה, ככה שולף את הפתק, פותח אותו, כתוב שם... Explosive Rune. לא, כתוב שם, אליו זה מה שאני הייתי עושה, לא, כתוב שם, נו, איך אומרים את המילה הזאת? נהיה, דווקא אנגלית כשפה קשה. כן, אני אמור לזכור את זה. כתוב שם, קרן פנסיה, אל תבזבז את זה על שתייה קלבש. אוקיי, אני מתעצבן, אני מתחיל לחפש לראות אם יש תחתית כפולה או משהו ב... לא, אין כלום. טוב, אז קיירו, מצאת את המנעול המחשמל כבר? אפשר לקחת אותו ולצאת? אני זורק לשיר את המנעול. רגע, זה כולל את המלכונת אבל, קיירו? זה מנעול בתשל תיבה, אתה צריך לתת לתת לתיבה. אתה צריך לתבור את המנעול, כאילו, מה אנחנו מבינים? אין לנו מה לעשות עם זה, יאללה, למעלה. אוף, למעלה חבר'ה. רגע, תן לי, תנו לי רק לסיים את הטקס. רגע, אתה יכול לסיים את הספר, את ה... אני נכנס רגע לחדר, משהו אחר קופץ לי בעיניים. כן, יש לך הילה קלושה מאוד של קונג'וריישן, כמעט בלתי נראית מהשטיח. אוקיי, אז הם הרונות במעגל כאילו? יש השטיח, יש עליו כמה ציורים מעניינים וסימנים מוזרים. זה סירקל אוף טלפורטיישן? אוקיי, בוא נתחיל לחקור. אני גדלתי במגדל קוסמים, אני אמור לזה סירקל אוף טלפורטיישן. לא, זה לא נראה כמו סירקל אוף טלפורטיישן, זה פשוט שטיח יפה עם כל מיני סימנים מוזרים. אני בינתיים יוצא מכאן ואומר, אתם באים? רגע, מצאתי משהו כסוכר. רגע, מה? שוב? רגע, שנייה, לפני שאתה... תן לי לזהות אותו קודם. תן לי לזהות קודם, רגע. רגע, אני כזה סקול, תירגע, רגע, תן לי לזהות. לזהות הכל. אני אבין מה זה. פותח את הספר. סליחה, זה לא conjuration, זה abjuration. אוקיי. מי לעשות דיספל פשוט, או שנה? תגלה מה זה, כי זה יכול להיות שזה מה שגורם למנעול לחשמל, ואז את זה נרצה לקחת. אוקיי. הלו? אידנטיפיי. על השטיח? לדרוך על השטיח. אתה עושה אידנטיפיי על השטיח? רגע, אני רוצה מי עושה אידנטיפיי. אני עושה את זה את הבית. על השטיח. רגע. כן. השטיח לא קסום בשום צורה, הוא שטיח. אז שיר שוכבת על שולחן כבר לך חצי שעה, 40 דקות, תקעה להם. אני נותן לשיר את הסכין שתסתכל על הצלקת שלך. כן, פשוט ככה... יפה, כי זה בדיוק התגובה שהייתי... יש שביל של דאון ככה על הצד העין של שיר, פשוט ככה... קצת נוזל לפה, וקצת גם מתחיל להתקשות. את לא גלדיאטורית, את לא מתגאה בקרבות וצלקות וכאלה. לא, אני לוקחת את הראשים של מי שאני הורגת. מריצים כמה חלקים אחרים. מה אתם עושים? זה מאוד מטריד. אני מגלגל את השטיח וזורק אותו לתוך הפרוטובוס. אז קודם כל נתחיל לקחת לגלגל את השטיח, ברגע שמגלגל את השטיח אתם רואים שמתחת לשטיח יש באמת מעגל של סמלים ארקניים מורכבים יותר, הם מצוירים באיזשהו גיר אדום, וכשמוריד את השטיח אתם רואים שזה לא בדיוק סרקל אוף טלפורטיישן, זה לא מזכיר את הדבר הזה, זה גם
אתה רואה שמשם מגיעה הילה של אבג'וריישן, והוא לא שלם. ארקנה? גלגל ארקנה. כן, ארקנה, כן. אם אני גם יכול לעשות שם? למה הוא מגלגל ככה? תקשיבו, אני מתפטר. אוקיי, שיר תביא גם הבאס, מסתבר זה איזשהו מעגל הגנה, אבל מי שכתב אותו כנראה לא, לשיר זה לא מובן, לא מכיר את הקסם הזה, אבל לכם זה נראה כמו איזשהו מעגל הגנה שמישהו או לא סיים אותו או שפשוט שלושה מהגליפים האחרונים שלו נמחקו. ואתם מזהים את התבנית, אתם יודעים שאתם יכולים להשלים את זה אם אתם רוצים. רגע, זה הפטרון שגם קומפה? קארו, סקרול מוציא גיר אדום, או צבע אדום ומכחול, אין לו גיר, יש לו צבע אדום ומכחול. תביא. טוב, יאללה, מתקשת. עשו עוד 10 דקות של טקס בבקשה שתהיה מנוחה קצרה. אוקיי, שיר, את צריכה מנוחה קצרה? לא, עוד 20 דקות של טקסים ועוברת שעה שהיא שוכבת על שולחן. אוקיי, בסדר. מחכים 20 דקות, לפני שאני משלים את זה. אתם מחכים 20 דקות למה? 20 דקות ששיר תצא מנוחה קצרה. כן, זה פשוט תשלים את זה, אין סיבה. זה שעה. זה שעה. זה שעה להשלים את זה? מנוחה קצרה זה שעה. לא, הם כבר עשו איזה 4 טקסים. הם עשו טקס אחד. ועוד טקס אחד. זה לא יותר מאיזה 20 דקות. אוקיי, סבבה, אז אני פשוט משלים את המעגל. אוקיי, גרגלו זמן. טוויט. ייי, הפטרון החדש, שנייה, אני הייתי על השולחן אמר. הפטרון החדש של קיירו. בגלל זה, מה? איך יש לך 18? יש לי 18 דקסטר. איך יש לך? כן. לי יש 19. וואט? לי יש 14, כי אני בשריון בינוני. וואו. טוב, מגניב. קיירו קורע על הרצפה פה. כאן. קורע ככה ליד המעגל. שמשיך למסיים לצייר את שאר הסמלים האחרונים, ברגע שהוא ככה מעביר לך את המשחת מכל האחרונה, מחבר את זה לסמלים שכבר היו קודם, רואים את כל המעגל כזה מתחיל לזהור באור אדום, ואז למה אתה נעלם לי? בוא לפה. בן אדם מופיע במרכז המעגל, פשוט ככה מופיע, ותראים אותו ככה מסתכל מסביב, מי לכל הרוחות מזמנת קלה ושכולכן תמותו. אתם רואים אותו ככה מתחיל, אתם רואים אותו מחזיק איזשהו נוד יין ביד אחת, מתחיל לעשות סימנים ביד השנייה. חיירו, מה אתה עושה? אוי שיט, אני... מתי אני הספקתי לבזבז כבר את שני הקסמים היחידים שיש? ממש טובה. רק דיספל עשית. כן, זהו, השתמשתי רק בדיספל בסוף, נכון. כן, קיבלת אחרי ה-X. אוקיי, הולד פרסן. הולד מן. אתה לא רוצה לבדוק אם אתה יודע מי זה קל עשה? וויזדום סייב. אני רוצה, אבל קודם אני רוצה לעצור אותו, שלא יעשה לנו כיף. אז אתה רואה ככה, הוא מופיע, הוא עם הגב אל קיירו, הוא פשוט ככה מסתובב ככה מסביב, רואה את סקרול, מתחיל ככה לעשות סימנים מעד שלו, כזה, ואתה קוע שם. טוב, זה היה תור שלי. ואני זז קדימה בעצם כדי לראות מי זה. בתורו הוא יעשה עוד wisdom save. ונחשב. סום. שיר... אומרת, מי זה? תגידו לי, ועושה רדי אקשן לזמן כלב עליו, אם הוא עוין. אם הוא אויב, תגידו לי, ועושה רדי אקשן לזמן עליו כלב, אם אומרים לה שהוא עוין.
אוקיי. ממשיכה לשכב על השולחן, כאילו פשוט עכשיו יש... נעמדת ליד, ליד השולחן, כבר לא שוכבת עליו, נעמדת על השולחן, לא שוכבת עליו. אוקיי, תור סקול. שנייה, תנו לי, שנייה אחת לבדוק משהו. סקול מסתכל עליו במין, מה אתה רוצה ממני? ניגש, ניגש אליו, נוגע בו, inflict wound with critical hit. אוהו, קודם תפגע. עם קריטיקל היט אוטומטי? לא, זה לא שקריטיקל היט אוטומטי, אתה צריך לפגוע, ואז אתה יכול להחליש שזה קריטי. אם אתה פוגע... תגידו, אנחנו לא רוצים לבדוק מי זה? כן, אבל אנחנו מרדרובוס. פתאום. אפשר לתת לנו לחם. אתה לא יודע, הוא שיקור, אולי הוא דרנקן מונק. כולם מחכים להטלה של סקול, טן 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 פעם. תגידו, מעגל הגנה לא אמור לנעול מישהו במקום? אנחנו באמת מפחדים מזה. 14 לא פוגע בו, אתה פשוט ככה מנסה אותו. רגע, זה לא ביתרון? נכון, זה ביתרון, זה ביתרון. וזה בכל מקרה אוטו קריטיקל, כי זה הולד מונסטר. הולד מונסטר, כן. כן, כמו פרלייז, זהו, אתה לא צריך לבזבז את זה. פרלייז... A paralyzed creature is incapacitated, can't move or speak, automatically fails strength and dexterity saving throws, attack rolls have advantage, and any attack that hits the creature is a critical hit if the target is within 5 feet. 19. He's dead. אז 42 ועוד 29. נכון, 42 ועוד 29, בוא נעשה חשבון כי אני כוח. 71. אתה... אתה רואה את... סליחה, זה אמור להיות ככה, ואז להוריד 71. כן. אתה פשוט ככה, אתה מתקרב אליו ככה, מסתכל עליך, ואתה פשוט נוגע בו, הבגדים שלו מתחילים להתפורר לאפר, האור שלו מצטמק ונראה כאילו הוא מקבל third degree burns, והוא כל כך מתפורר ככה, נקרוטי קצת נמס וכזה. ואז סקול מסתכל עליו במין... צד, מקור צד כזה, ואתה שומע אחד מהקבוצה שכבר אמרת, ואז תיכנע. סימן שאלה כזה, סמי, לא אכפת אם תיכנע לו, אבל כדאי לך. מה אברוס עושה? אוקיי, אברוס רואה שהוא תוקף, רץ לחדר. כן, זהו, אז עכשיו הוא ייתן לו הזדמנות. אברוס נחמד. ומכין את החרב, כאילו, מכין את החרב שלו לתת לו שתי מכות כזה, אם הוא לא נכנע. אוקיי. אז הוא תוקף אם הוא רואה שהוא לא נכנע, או תוקף מישהו אחר. אוקיי, חייבו. כל ההגדרה שלא נכנע. אתם זוכרים שהוא פרלייז? הוא לא יכול להגיע. אנחנו זוכרים. בסדר. אין מישהו שדיאם אחר אמר את זה? Life is pain. זה נראה שיש עליו איזה נשק או משהו טוב. בוא נראה. יש לו נוד מים. יש לו פיגיון בחגורה, אבל חוץ מזה לא נראה שהוא מחזיק עליו איזשהו כלי נשק. שהוא מטה קסם, שיקויים, כלום. בסדר, אני פשוט... בסוף יסבר שזה הפיגיון שאנחנו מחפשים. לא, לא, זה פשוט חרב השמש של זה, אבל היא בסקייס. רק שתדעו שלפעמים אני סתם מגלגל את ה... אמרתי לכם שאני מתכוון לשים אוצר אקראי במקום מה שכתוב בספר, אז לפעמים אני פותח את זה כזה... כן, ניסיתי אבל הגעת נורא נמוך. האוצר למשל על ההפלינג חלקו היה אקראי. העניין הוא שלפעמים אני ככה בודק מה יוצא ב-CR שנים כדי לראות מה פחות או יותר תקבלו, ואז לפעמים אני כותב איזשהו CR נמוך ויוצא Luck Blade. כי בעיקרון אם אתה מגלגל, גם בטרשר הורד נמוך, אם אתה מגלגל מספיק גבוה, you can have a Luck Blade.
כן, קיירו עושה מה? אני חושב שקיירו קפוא. רואים שאתה כותב. אני לא רואה שהוא... עכשיו אני רואה שהוא כותב. כן, יופי. באמת לא דיסקונט? נראה לי. כן, אני אבעט אותו מהדיסקורד איכשהו? אני לא חושב שאני יכול. אני לא באמת יכול לבעוט מישהו מהדיסקורד, זה אחד מה... אני יכול להסיר אותו ואולי להסיר אותו מחדש. שנייה, שחר, האם אתה שומע אותנו? אני אקח את זה ככן. אני חושב שלא, אם הוא מנסה להתנתק. טוב, אני אסיר אותו ואני אוסיף אותו מחדש. בואנה, למה אנחנו פתאום כאלה מרדר רובוס? אני לא ניסיתי לרצוח אותו. אתם לא יודעים מה הוא או מי הוא, ואתם כמעט הורגים אותו במכה אחת. תראה, הוא מופיע, יש לו רקע אדום מפחיד. הוא מופיע, הוא אומר, I will kill you all. אז אני כאילו, I will disarm. יש לכם אנשים שגלגלו הרגע 24 ו-27 בנולג' שיבדקו מי הוא. הוא בעל, הוא ה... כן, סליחה, רציתי להראות לכם את זה כשאתם מגלים את המעגל. מה זה זה? אפילו זה מעגל סטני כלשהו. תקשיב, אבל הוא אמר זה מעגל הגנה, כנראה הוא נעול בפנים. לא, אני ניטרלתי אותו, אם הוא יעשה משהו הוא מת. זהו, זה התפקיד שלי. שחר מופיע כ-away. הוא כנראה עדיין זה מתחבר לזה שלו. צילם. אוקיי, כאילו הוא רשם שהוא מנסה לקחת... אוקיי, הוא לוקח את הסכין ומתרחק, אין בעיה. בחורנו שלנו עושה wisdom saving throw נגד 18 ומצליח, תורים תוקחה זה לא היה נעים. כאילו, אתה נכנע? אירי, אתה נכנע או לא? מה? טוב, שיר. שיר הולכת אליו, מסתכלת עליו בפרצוף מאוד מאוד כועס. יא רגע, מה המרחק שהלכתי? מכאן. כן, אוקיי. חמש, כן. מסתובבת, אם היא צריכה, היא ממש תביא את הפרצוף שלה מולו. ותגיד לו. ועוד, תגיד לי, עכשיו, מי אתה, או שאני שולחת אליך את סנאגלס? סנאגלס! I want סנאגלס! ויש לי, ואני רוצה לעשות אינטיבידיישן. אוקיי, גרגל אינטיבידיישן. ויש לי את זה ביתרון בגלל הצלקת. וכזה Do you want to know why I have this car? 25. הוא מסתכל ככה לכיוונך. אני קלבש, מי זה סנאגלס? הוא יכול לרדוף אחרי אנשים שאפילו משתגרים למקומות אחרים. טוב, סקול. סקול שם לב שהוא עסוק עם שיר, אז הוא יזוז קצת אחורה, לפה, ויטיל לסר רסטוריישן נגד השכרות. גלגל התקפה. הוא עם הספל עתק או... כן, כן. אתה עושה טאצ'י עם ספל עתק, אז זה אותו דבר. כן, כן. אז אני אטיל כאילו זה טאצ' ספל כלשהו. כן, זה טאצ' ספל. כלשהו? שתים עשרה. אתה מנסה לגעת בו כזה, מה אתה מנסה לעשות פה? לרפות אותך, יא טיפש, טיפש. Get away from me. מה אבר עושה? אני מזהה את השם שהוא אמר? אני מנסה לחשוב מה השם? רגע, שנייה, הוא יצליח לצאת. כן, הוא יצליח לצאת. שיר הצליחה להפחיד אותו, סקרול נכשל בלרפות את השכרות. גלגל היסטוריה בחיסרון. ותנסה לתפוס אותו. גרפל, גרפלים. 15. שנייה. מספיק שנדע מה הוא, או מי הוא. מידע בסיסי לפעמים. כן, הוא בא לבן אדם שבא והשני שלח לו פתק, אל תשתה את הקרן פנסיה שלך.
לא, אתה לא מכיר את השם הזה. טוב, גרפל, באמת, אני ממש גרוע בגרפל. אני רוצה לרפות אותו שנוכל לנהל איתו שיחה. טוב, יאללה. אז גרפל, אני אנסה לקפוץ עליו. בוא נראה, הוא כנראה הוא יותר טוב לי בלהתחמק, אז הוא מנסה להתחמק. אוקיי. מה הגרפל שלך? זה אתלטיקס, נכון? כן. הוא פשוט ככה, הוא פתח כזה בונק בראש עם הנוד יין שלו, זה כזה, שם כזה ספלט, זה חצי, יותר מחצי רי כבר, ואתה לא מצליח לתפוס אותו. אני יכול לנסות שוב, כי זה נחשב התקפה. יש לך בונוס סטאק, זה בדיוק ככה פועל. כן, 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 כן. אז אגן! אגן! לא, לא, אבל עכשיו יכול להיות שהוא יגלגל נמוך. אוהו! אתה כזה, הוא נותן לך כזה בונק בראש ואתה כזה פשוט תופס לו את היד ומושך אותו אליך ומחזיק אותו צמוד. מה קיירו עושה? זה לא התחום שלי! שאלה, אם הוא עושה לו גרפל, אני יכול לעזור לו בשביל ריסטריין? בשביל מה? בשביל להפוך אותו לריסטריין במקום גרפל. בשביל זה. גלגל אתלטיקס. אתה הצלחת לתפוס את סקרול ואני אגלגל בשבילו אקרובטיקס אבל בחיסרון. יש לך סיכוי של 80% להיכשל. למה אתה לא מגלגל בחיסרון? זה היה מול בחיסרון. זה מוזר. היה לך הרבה אפשרויות להתאמן על אורבים למיניהם. אתה קופץ עליו ושניכם פשוט ככה מורידים אותו לרצפה, מחזיקים אותו. מה, לכל הרוחות הם חשובים שאתם עושים? בוא נראה אם יש לו משהו שהוא כן יכול לעשות. אגב, הסכין שבחנתי אותה היא סתם סכין או שיש לו מה? כן, נראה כמו סכין פשוטה. עדיין חשוב לפרוק את הבן אדם מנשק. כן, כן. הוא פשוט לך, אתם מחזיקים אותו ככה וכזה, מה כוח אתכם שאתם עושים? אני אף מפה, הוא פשוט כזה נעלם לכם בענן אבק כסוף, הוא פשוט כזה פוף. שנייה, תן לי. זה רק ורבל? כן, כן, כן. הוא פשוט כזה פוף ומופיע פה. ואז אז הוא והוא זז לכאן וזז עוד לכאן. עכשיו תשאיר. אני רק צועק, תשאירו אותו לי. טוב, שיר זזה לפה ואומרת לו, היי, אם אתה רוצה לפגוש את סנאגלס תמשיך ללכת, אם לא בוא לכאן, קח את החוט ותקשור. קח את החוט ותקשור? כן, יש לה חבל. תקשור את עצמך אולי, כן. הוא בסדר. זה הצעד השישי. תקשור את עצמו. אני חושב שבהקשר הזה, אינטימידיישן בסגנון הזה כבר לא יעבוד. טוב, תגיד לו. אתה לא תרצה לפגוש את סנאגלס, והיא עושה רדיאקשן לשלוח עליו את סנאגלס. מה זה רדיאקשן לשלוח עליו את סנאגלס? רדי אקשן לעשות את הפעולה של ה... כאילו, להשתמש ב-Hound of Philoman עליו. מה הטריגר לדבר הזה? הטריגר? אם הוא לא בא אליה וקושר את עצמו בחבל. אוקיי. בהתחלת התור שלו. כן. לא, אבל זה מביא לקיירו אקסטרה תור בשביל לנסות לתפוס אותו. כן, מעולה. זה העניין. טוב, סקרול. סקרול, מסתכל, מה? מי? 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 אוף! 3, 4... רגע, לסקרול יש את פול, איזה חרוזים! פה? לא. פול. אתה יודע מה? סקרול עוצם עיניים מסתכל דרך פול. כי פול...
כן, פול עומד פה על, על המתקן שטיפת ידיים ומסתכל על קלבה שבורח. כן, שנייה אחת, נשתבש לי כל החלונות רגע. בוא נראה. כן, זה קריזמה. Well, I'm sending this shit back to his dimension. No. האם אתה פוגע? אני לא צריך לפגוע, אני צריך לראות אותו ב-60 פיט ממני. לא, אבל הוא זורק קריזמה סייב העניין. כן, הוא קריזמה סייב. אוקיי, מה ה-DC? נראה לי 14-15. לא אמור... אתה יכול להגדיר את הקסם. הוא לא אמור להיות צריך להיות צמוד אליו או משהו? לא, זה לא, יואל, זה לא טאפ ספל, אתה לא יכול. צריך לראות אותו בעצמך. שנייה, בוא נראה מה כתוב על פיין פמיליאר. When you cast a spell with a range of touch, when you cast a spell with a range of touch, your familiar can deliver the spell. נכון, אבל אם אני מטיל ליצור שאני צריך לראות, רק לראות... אבל אין לך line of effect. אתה צריך להיות עדיין בטווח. אתה צריך להיות שם, אין לך line of effect. עדיין בטווח. אין לך line of effect. הוא מחוץ לטווח. אתה צריך line of sight, אין לך line of sight. בעצם, לא, זה לא מספיק, לא בשביל זה. לא, line of effect יש, line of effect יש, זה לא מה שרלוונטי פה. בשביל להטיל לך שאינו touch, אתה לא יכול להסתפק בראייה של הפמיליאר, אתה צריך להיות שם. זה אומר ללכת לפה, ואולי שם תוכל לראות. ככה זה אוכל לך את האקשן להסתכל דרכו. אוי לא! בכל מקרה. כן, גם נכון. אני רואה אותו עכשיו? מפה? כן, נכון? בוא נראה. נראה לי שהוא בדיוק בסוף של הטווח של הדארק ויז'ן, אז נגיד שכן. אוקיי. רגע, זה קו ישיר? זה לא קו ישיר. בעיקרון בודקים מפינה לפינה, אם אני זוכר נכון. בערך. בסדר, בכל מקרה סקול בזבז את האקשן שלו בשביל להסתכל דרך פמיליה. לא, אם אני לא יכול לעשות את זה, אני לא עושה את זה. אני רואה אותו או לא רואה אותו? אני אגיד שלא, כי זה יותר מעניין ככה. אוקיי, אז אני זז עוד 30 פיט. לפה. זה האקשן שלי, כבונוס אקשן, כי יש לי כאלה. אוקיי, שנייה, אני הולך להביא אותו. אני אומר לכם, תנו לי להרוג אותו, אף אחד לא מקשיב לי. טוב, אתה לא מקשיב לי. הוא בורח לך, לא? לא, אני אצליח לתפוס אותו. וואו, 17 פוגע ו... The pigeon-y spiritual weapon pokes him to death. טוב, אני לוקח אותו לראש. רגע. תגררי אותו לפה בבקשה. אפשר גוררת אותו לאחור, אבל אני עדיין רוצה את הראש. אתה לקחת לי את הראש של האולי, זה תחליף. קרול, אני אמרתי לכם להשאיר לי אותו. שנייה. אם הוא גוררת אותו, זה שני תורות, הוא באפס, נכון? אני יכול לעשות לו heal. הוא unconscious. לא, זה הרג אותו. כי דמויות של... אני מתאר לעצמי שפשוט ככה, אתה מזמן את הינשוף המחושב שלך, ופשוט ככה תוקע את המקור שלו בתוך הגרון שלו, פשוט שולף חלק מהגורגרת וכזה... בכל מקרה, שיר שולף את שוול ומנתק את הראש. זה קל מאוד. פלונק. טוב, זה תחליף, וסקרול אתה עכשיו תשמור שהוא לא יארס כמו מקודם. כי אתה לקחת לי את הקודם. אבל זה מאוד מעניין. יש לי כזה נזב וריד ככה כזה. סורי. אפשר להזיז את פול? שנייה. שנראה את השם שלו?
יואל, תזיז את פול. יואל, פול. סותר את השם. עוד. צלע. קלבש. הוא אומר לכם, קלבש. וגם ראיתם את השם על הדלת, קלבש. כן, ראינו את השם קלבש אלף פעם, ושיר שאלה אלף פעם מי זה קלבש, אבל... מה אתם עושים? ניסיתי להיזכר מי זה קלבש. מה אתם עושים? יש לי שבע בהיסטורי. טוב, בואו נחזור לאיפה שהיינו. לא, נחזור לוויל ווד ווד. וויל ווד ווד. לא, לא, אנחנו יכולים בדרך למעלה, אבל... ווד ווד? ווד ווד. מה אתם מחפשים למעלה? אני רוצה לקנות שרביט. שרביט, מטאטא. טוב, בסדר. רגע, בוא, יש עליו עוד משהו מעניין, רגע. אתה מחפש? כן. אתה מחפש, אתה מחפש עליו ואתה מוצא בתוך הגלימות שלו באיזשהו תא גדול נסתר ספר. ספר מהסוג שאתה מזהה כשאתה פותח. מתחיל להסתכל על כל מיני קסמים עניינים שיש לו שם. תרשום. תרשום. אתה יכול לרשום, נשאר לי את זה בצ'אט? אין לי את זה בצורה מסודרת. אוקיי, איזה פס. שנייה. למען האמת, אולי אני יכול לשלוף את זה בצורה מסודרת, שנייה. ארקיין צ'יימברס. מקסימום מסך נראה לי יותר נוח. אני כזה בא ל... סקול. לוק, לוק! בוק! בוק! אוקיי, רגע. בוק, גוד. תצריך אותי איך הפכנו את שיר לסופר מפחידה מסופר משכנעת. נכון. שני הסקילים יש לה פלוס שבע. אלו הלחשים שכתובים בספר. אוקיי. יש לי מג'יק ארמור. אני חושב שאין לי. אני חושב שקון אוף קולד. לא, זהו. אני מזהה שלי רשימה מסודרת. פשוט השווה מולה. תבדוק. גרייטר אינביזיביל אין לנו. משהו, ספרי קוסמים עולים הרבה מאוד כסף, אז זה גם ככה שווה. דיטקט מג'יק יש, מייג' ארמור יש, מג'יק מיסייל יש, שילד יש, מיסטי סטפ יש, סג'סטין יש, קאנטר ספל יש, פיירבול יש, פליי אני לא בטוח, גריטר כל הארבעה אחרים. פליי יש, בדקתי. גריטר אינביזיביליטי כן, אני רואה, אייסטורם יש? יש לך כבר, יש לך כבר ספר עם אייסטורם? יש לנו, סקול אוסף ספרים מהרפתקאות שונות, יש לו ספרייה של ספרי כזה. אוקיי. תקשיב, קינקו הם ספרנים. אין לנו את קון אוף קולד! אז יש את קון אוף קולד! יש את קון אוף קולד! עכשיו, בוא! עכשיו, יש, בוא! ספר הזה! טוב, אוקיי, אתם פשוט, אתם לא עולים למעלה, אתם ממשיכים להסתובב? קיירו אמר שהוא רוצה לבדוק פה מקודם, נסיים לבדוק ונעלה. לא בדק, אני רק חושב שבדקנו קודם כל מה שהיה, לא בקומה הזו. כן, שיר מנסה לפתוח את הדלת. אוקיי, הדלת הזאת נפתחת. ומאחורה, את... לא יודעת על מה את מסתכלת. את רואה חדר מלא בצינורות ושולחנות וכל מיני ציוד מוזר עשוי מנחושת. מסריח פה ממוות ואוזון. והרבה, פשוט מלא מכשירים מוזרים, מכשירים מוזרים פה על השולחנות. שאת לא מזהה, יש פה גם קבוצה של ניירות פה מפוזרים, שנייה, חכו רגע איפה שאתם ממשיכים הלאה לאן כל המקום? ארוס, ניירות! יש פה כל מיני ניירות, כל מיני כתוב עליהם וכן, ומדי פעם יש פה מיני כזה זה התפרקות חשמל באזור. איפה אנחנו? אנחנו לסטימפאנק, לפה שיר, שיר חכי שנייה, אני אשלח בינתיים את אופי שיסתכל מקדימה. שיר עוברת לאברוס עם הספרים. אוקיי, ותנסו להיות בשקט בזמן שאני בודק. גלגל התגנבות. כן, כן, כן. אוקיי. אוקיי. באדוונטג' בשעשע, כי שיר רגע צריכה לאברוס.
כן, ואמברוס גם צריך כמו ילדה כזה, בחדר הבא, אוקץ רואה מספר חוויות מסודרות פה, ויש פה ארסל, תלוי בין שני, מה שנראה כמו עוגן של ספינות, פשוט תקועים בקיר, בקיר הצפוני, ומצד המזרחי יש דלת שנראית כאילו עשויה מנחושת. אני גורר את רון אחורה. לא שמעתי. לא, אני רק גורר את רון אחורה שלא יותר מדי, אם אני יכול. אוקיי, שם לא ראיתי יותר מדי חוץ מזה. פה יש דלת. זה דלת? כן. אוקיי. המסדרון ממשיך. והוא יצא ופחות על אתה רואה משהו שנראה כמו רשת, רצפה שעשויה מאיזשהו רשת נחושת כלשהי, וגם פה יש פשוט מלא ציוד מוזר וצינורות מנחושת, ואיזשהו גוש גדול עומד במרכז החדר, ומשהו בוער בלהבה כחולה בצד הרחוק, ואתה מאבד קשר עם עוקץ. אוקיי, אני מסמן ובוח, ואני אומר להם להתגנב בעת כדי לא לאבד איתו קשר. היי, אני מאבד איתו קשר כזהו או... כי יוצא לך מהטווח. נעלם. אוקיי, אז אני מתקרב, כן. ואני מתגנב בעצמי. אתם לא רוצים לעשות עוד משהו שם? אני רוצה לאסוף... הוא אסף את הניירות. אוקיי, אתה לא קורא אותם? כאילו, תוך כדי, אתה יודע, אני עושה כזה סריקה מהירה של כזה. אז באמת, אתה ככה בודק לך דברים, משהו על rate of decay, accumulation of charge, כל מיני flow ודברים כאלו, כל מיני מונחים שאתה לא כך מכיר, ואחד מהם אתה פשוט מצליח לראות משהו יותר בכתב יד פחות מסודר, וכתוב שם, יום אחד, יום מספר אחד, הלסטר נתן לי את המכרה נחושת הנטוש בחדרים הקסומים, סוף סוף יש לי גישה לחומרים שאני צריכה בשביל הניסויים. לא דיברנו עם אחת פסיכופתית? דיברנו עם אחת שהפתה פסיכופתית. המכשפה. ושהפסיכופתית הפתה אותה. אוקיי, אינטרסטינג. אני שומר את זה, שומר. הכל נשמע, אברוס שומר הכל. רגע, קיירו, למה אנחנו מתגנבים? מה יש שם? שם אויבים. מה זה היצור הגדול הזה? תודה שאמרת באמת. אתה לא מזהה את היצור הגדול הזה? אני לא מזהה, אוקיי. אני שואל אם אתה לא מזהה. אוי לא. שנייה. יש דבר אחד שאני בטוח שקיירו איזה... סטינקינג דימון. זה היצור. ג'לטינס קיו. זה היצור. סתם נחוש. אוי, זה מכוער. מה זה, פלאש גולם? אנחנו נתקלנו בו בעבר? אני חושב שכן. אם נתקלת בפלאש גולם, כן. אם זה טרול, אז כן. נראה לי יותר כמו פלאש גולם. כן, טוב, ושם אני רואה את הפלמינג סקול. קיצר, אני אומר חכי כנראה, אני אקרא לאחרים. ואז אני אומר... לא נראה שהם מבחינים בכם כרגע. לא, אבל אני אומר, סקול. צד אחד, הייתי רוצה לעזור לך כמו שאתה עוזר לי לפעמים, והייתי רוצה להגיד לך אם יש או אין אנדד קרבת מקום. מצד שני, אתה לא עזרת לי כל כך בקרב האחרון. יכולת. אם אני אגיד לך איפה יש רגע undead, האם אתה בקרבות הבאים כי אם לתת לי להרוג, לתת את המכה האחרונה? אם כן, אני אגיד לך איפה יש פלאמים קול. כן? אוקיי, מגניב. הוא נמצא שם. ואני מקביע למטה, כאילו. אוקיי. בוא נעצור היום, כי אם לא... כן, כי זה הולך להיות קרב. אז...
כן, נסיים להיום. אני הייתי בטוח שאנחנו נדבר איתם. כן, הרגע אמרת לזכור שיש אנדד, אתה באמת חושב שנגיע לתחלם מהצב שינו? לא, זה היה ציניות גמורה להגיד, אני חושב שנדבר עם הפלמינג סקול. תודה אילם. אוקיי. לא ציפיתי שתהפכו את זה לסיור מחדש בקומה 2, אבל בסדר. גם אנחנו לא. כן, אנחנו לא ידענו שיש פורטל לקומה 2. אם לא היה פורטל לקומה 2, שיר לא הייתה מנסה לגרור את כולם לקנות. דבר ראשון, זה לפי דעתי רעיון טוב, כי אז עדיין יש לכם דרכים, דרך כלשהי קצת מסורבלת, אבל עדיין דרך כלשהי גם מעומק המבוך לחזור חזרה למעלה ואולי להגיע לעיר אם אתם רוצים, שאני בעד. וזה גם זה מעניין לחזור ולראות מה קורה עם המקומות שישרתי מאחור, ואני יש לי קצת תוכניות על הדברים האלה, שקיוויתי שתראו חלק מהם שתגידו כמה אחד, אבל לא משנה. אנחנו עוד מעט נגיע לקומה אחת. כי למען האמת, מכל הקומות, מכל הקומות שהייתם עד עכשיו, נראה לי שקומה, כרגע קומה 2 הכי פחות מעניינת. כרגע. כן, לא, אנחנו רק רוצים לקנות משהו ולצאת משם, אבל אם כבר הגענו לכאן... קודם כל, מצאנו אחלה משהו. אבל למען האמת, כן הגעתם לחלק המעניין יותר בקומה 2, אז זה כן. טוב. בעצם אנחנו היינו אמורים לאסוף את העדויות שהיא מתעסקת עם אלמטים עכשיו, ובקומה 5 להיפגש איתה ולדעת שהיא נקרומנסרית כושר. מי? קומה 3. שלישית, whatever. עכשיו בעצם גילינו אותה לפני שידענו שהיא מתעסקת עם זה, אז אנחנו לא יודעים. עכשיו אנחנו נדע בסקול הולך לסגור את החשבון אחר כך. רגע, עם מי? כולם נסגרו לה. עם הזאת שמרצנו בקומה שלישית שמתעסקת עם אלמטים. אתה לא יודע שהיא מתעסקת עם אלמטים עדיין. אנחנו עכשיו נגלה. אוקיי, לי היה כיף, תודה רבה, היו לנו כמה צופים, זה מאוד נחמד, והגעתי ל-50 עוקבים, אז זה אכן מיילסטון רציני, ו-it's time for the giveaway. I will do the giveaway and I will contact some person and we will see what they get. לילה טוב, להתראות בשבוע הבא. או מחר, ותקווה מחר אם אני אשחק משהו ארקם נייט או משהו כזה. להתראות! ביי! סתם שאלה, איך...